שכל המציאות היא אחד. במילים פשוטות. אז קודם כל נחזור על השאלה. אתה שואל איך אפשר להוכיח במילים פשוטות, כן, שכל המציאות היא אחת. כן. אז קודם כל כעיקרון, לא שואלים איך אתה יכול להוכיח, שואלים האם אתה יכול להוכיח. האם אתה יכול להוכיח. והשאלה, במקום לשאול גם האם אתה יכול להוכיח, תשאל האם זה בכלל ככה. כאילו, אני אומר כעיקרון, מנם שואל, האם משהו, נגיד איך עושים איזה דבר, תשאל, נגיד מנם אומר, איך אני יכול להיות מאושר? אבל לפני שאתה שואל איך אני יכול להיות מאושר, תשאל, האם אני יכול להיות מאושר? כי אנשים עכשיו קופצים וכבר שואלים, רגע, ואיך אני יכול לעשות? זה מי מה שאתה יכול לעשות? תשאל בכלל, האם אפשר הדבר? עכשיו, בוא נלך על הנושא של איך אני יכול להוכיח, במילים פשוטות שהכל אחד. והתשובה האמיתית היא שאני לא יכול להוכיח. ואני אסביר לך גם את העניין. אם הייתי יכול להוכיח לך שהכל אחד, זה אומר שזה לא נכון. למה כל דבר שאפשר להוכיח אותו הוא לא נכון? מה זאת אומרת? מה זה נקרא דבר נכון? יש, מה זה נקרא אמת? בן אדם מחפש את האמת. אמת פירושו, התיאור של המציאות. יש מציאות, אנחנו מתארים אותה, התיאור של המציאות. עכשיו, כל אחד, מלא אנשים רצים, אני יש לי את האמת, אז אתה אומר לו, טוב, מי אמר שהאמת אצלך? הוא אומר, בוא אני אוכיח לך שהאמת אצלי, אוקיי? עכשיו, כל מי שיכול להוכיח שהאמת שלו אצלו, זה אומר שהאמת לא אצלו. למה? כי אם האמת נשענת על הוכחות, אז היא לא מספיק אמת. זאת אומרת, אם נגיד שעכשיו אני אוכיח לך שהכל אחד, למה זה עדיין לא יהיה מספיק אמיתי? כי הידיעה שלך שהכל אחד היא מבוססת על הוכחות והיא לא נובעת מעצמה. לדוגמה, אף אחד לא צריך להוכיח לך שאתה קיים, נכון? אף אחד לא צריך להוכיח לך שיש עולם. זה לא מישהו בא אמר, בוא אני אוכיח לך שיש עולם. למרות שאולי כן הוכיחו לך, כי גרמו לך להרגיש שיש ואז חשבת שיש. אבל בעיקרון, כל דבר שצריך להוכיח אותו הוא לא מספיק חזק, כי הוא תלוי בהוכחה. זאת אומרת, אם אני אוכיח לך שהכל אחד, אתה אחר כך תסתפק האם ההוכחה עצמה נכונה? איך אני יכול להוכיח לך שהכל אחד? אני יכול להביא לך איזה טיעון לוגי, איזה מהלך לוגי שהמסקנה הסופית שלו תהיה הכל אחד. אבל נניח שאני אתן לך איזה מהלך לוגי שהמסקנה הסופית שלו תהיה שהכל אחד, אז זה לא מוכח. זה עדיין לא מוכח. למה? כי אי אפשר להוכיח שהלוגיקה עצמה נכונה. זאת אומרת שפה האמת בעצם הופכת להיות תלויה. בדיוק. למה? תסביר. כי אם בעצם אתה מוכיח משהו, אז האמת תלויה בהוכחה. נכון. וכל עוד אתה מגדיר משהו כמלשון גדר, זה כבר לא האמת. כן. אתה מגדיר, זה גדר, כן. תלוי, מוכח. עכשיו, יש הבדל בין להוכיח ולהסביר? כן. מה ההבדל? כי להסביר לך מה האמת, אני יכול להסביר לך. להוכיח לך, אני לא יכול להוכיח אז לך. אז אתה יכול להסביר לי שהמציאות היא אחד? כן. תכף כן, אבל בוא נחדד עוד יותר את העניין. כן. יש בעולם שלנו הרבה חוכמולוגים שמוכיחים לך מה האמת. מוכיחים, בוא אני אוכיח לך שהאמת היא ככה, ואז עושים לך איזה קושיות, ואז מוכיחים איזה אוכל. עכשיו נוכיח לך שמשהו מסוים. עכשיו כולם טועים. למה הם טועים? כי הדבר היחיד שהם לא יכולים להוכיח זה שהלוגיקה נכונה. אתה יכול לומר שאנחנו חיים לפי הלוגיקה, אתה יכול לומר שאנחנו לא מכירים דבר אחר, אבל אתה לא יכול להוכיח שהלוגיקה היא אבסולוטית. נכון? ולכן כל הוכחה לוגית היא לא מספיק אמיתית. לא משנה. עכשיו נלך יותר מזה. גם אפילו אם השכל שלנו לא יכול לחשוב על משהו, זה עדיין לא אומר שזה לא יכול להיות. כי רק השכל אולי מוגבל. זה לא מוכיח שזה באמת ככה. זאת אומרת, לכן גם אם אני אוכיח לך, אין לזה משמעות, כי תמיד בלב של האדם יהיה ספק, אולי השכל טועה. אולי יש תפיסת מציאות אחרת שבה הלוגיקה הפוכה. לכן אין שום משמעות להוכחה. מה כן יש משמעות? יש משמעות להבנה. מה זאת הבנה? קודם כל, לפני השאלה של הבנה, השאלה היא אחרת. אוקיי, אם אי אפשר להוכיח את האמת, אז האם בכלל יש אמת? כי היא לא אובייקטיבית. כי זאת אומרת, לפני האם בכלל אפשר להוכיח, או איך אפשר להגיע לאמת אובייקטיבית, השאלה בכלל, האם יש דבר כזה אמת אובייקטיבית? מה זאת אומרת? כי אם אמרנו שכל דבר שתלוי בהוכחה לוגית הוא לא אובייקטיבי, כי תמיד הוא תלוי במשהו אחר, ואז אתה תמיד יכול להגיד, רגע, אולי הוא לא מספיק נכון, אז השאלה היא בכלל אם יש דבר כזה אמת אובייקטיבית. כאילו, אז מה יכול להיות אובייקטיבי? הרי כל מסקנה שנגיע אליה נוכל להגיד אולי השכל טועה. נכון? אני אומר כזה דבר. אמרנו שכל דבר שנוכיח אותו הוא לא מוכח בעצם. כי אתה לא יכול להוכיח שהלוגיקה נכונה. אז אני אומר לכאורה, צריך לשאול שאלה,
בהנחה שזה נכון מה שאמרתי עכשיו, אז האם בכלל אפשר להגיע לאמת האובייקטיבית? נגיד שהכל אחד זה אמת אובייקטיבית, אתה שאלת איך אפשר להבין שהכל אחד, יכולים להוכיח להבין, איך אפשר להבין שהכל אחד. אני אומר לכאורה, שום דבר אי אפשר להבין אותו באופן מוחלט, כי כל דבר שתבין אותו, תמיד נוכל להגיד רגע, ומי אמר שהוא נכון? מי אמר שהשכל נכון? כי זה תמיד יהיה סובייקטיבי. והשאלה היא בכלל, האם קיימת אמת אובייקטיבית? לפני איך אפשר להגיע אליי, בכלל האם תיאורטית כאילו בן אדם יכול לתפוס דבר שהוא יהיה אובייקטיבי? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. כל זמן שיש לו הדבר הפך, הוא לא מוחלט. מה זאת אומרת? לדוגמה, נגיד שנוכיח שהכל אחד. אני אגלה לך סוד, אני יכול להוכיח לך שלא הכל אחד. קודם כל זה לא קשה להוכיח שלא הכל אחד. מה הוכחה שלא הכל אחד? מזה שצריך להוכיח שהכל אחד. אם הכל היה אחד, לא היית צריך להוכיח שהכל אחד. נגיד, תסתכל על היד. האם אתה אומר לי, תוכיח לי שהיד הזאת והיד הזאת הם אחד? לא, יש פה יד אחת, נכון? נראית, אם זה, למה אתה לא אומר לי, תוכיח לי שהיד הזאת היא אחת עם היד הזאת? מה זאת אומרת? כאילו, ברור, זה אחד. כאילו, איפה, מה זאת אומרת? אתה אפילו לא מבין את השאלה בכלל, נכון? לא. יפה. כי זה אחד, כי יש פה יד אחת. מה זאת אומרת, תוכיח לי שזה אחד? זה אחד, מה, אתה רואה פה שתי ידיים? כן, אחד. זה כמו שאני אגיד לך, אתה יודע, יש פה עכשיו עוד יד שהיא נמצאת בדיוק באותו מקום, בדיוק באותו צורה, בדיוק באותו דבר. ואני אוכיח לך שזה אחד. מה? כאילו, מה אתה מדבר? כי זה אחד, כשזה אחד, אז זה אחד. כשאתה אומר לי, תוכיח לי שזה אחד, פירושו שיש לא אחד. כי אם הכל היה אחד, לא היה צריך להוכיח שזה אחד. זאת בעצם ההוכחה שלא הכל אחד. עצם זה שיש שאלה. אז בעצם הכל אחד ולא אחד? חכה, קודם כל צריך להבין שמוכח שלא הכל אחד. עצם זה שיש שאלה, זה הוכחה שלא הכל אחד. כי אם הכל היה אחד, מאיפה, איך יש שאלה בכלל? אבל הכל בעצם מבוסס על ידי ההבנה שהכל הוא אחד. עכשיו אם נגיד יש מוכח שהכל לא אחד, אז בעצם זה נורא מבלבל. קודם כל השאלה זה מה האמת. מבלבל או לא מבלבל, השאלה מה האמת. אני אומר על העיקרון, יש הרבה חוכמולוגים שאומרים שהכל אחד. הכל אחד, הכל אחד, מה הכל אחד? אם הכל היה אחד, לא היית צריך להגיד שזה אחד. ההוכחה שזה לא אחד, שעצם יש תומך שזה אחד. אף אחד לא בא לקיר ואומר, אתה יודע, הקיר הזה הוא קיר. אומרים, לא, השולחן הזה הוא קיר. זאת אומרת, שזה שניים, אתה צריך להגיד שזה אחד. אבל אם זה אחד, אף אחד לא אומר על אחד שהוא אחד. כאילו, על שניים מתחיל... נראית, אם זה באמת היה אחד, לא היית בכלל צריך להגיד שהוא אחד. לכן, זה לא, לא באמת הכל אחד. אתה שואל, תראה לי שהכל אחד, לא באמת הכל אחד. מי אומר לך שהכל אחד? בעצם, עצם ההגדרה שזה אחד, בעצם זה... היא עצמה שגויה. קודם כל, ההוכחה עצמה שגויה. השורש זה אחד. אם אתה חושבים את השניים האלה, תגיע שכן הכל אחד, ההבנה שיש גם אחד וגם שניים בזמנים. ואפשר להגיע להבנה הזאת בספר. עכשיו, רגע, שנייה. כן, עכשיו תראה, קודם כל, כעיקרון, לא הכל אחד. כי אם הכל היה אחד, לא היה צריך להגיד שהכל אחד. לא היה מה להגיד בכלל. אם הכל היה אחד, יפה. יש שאלה על זה. כן. כל מה שיש עליו בעצם דיבור זה שאלה. נכון. עצם, עכשיו, יותר מזה, עצם זה שמה ההוכחה שלא הכל אחד? כי אתה יכול לחשוב האם הכל אחד? זאת אומרת, מה אתה שואל? אתה אומר, תראה לי שהכל אחד. זאת אומרת שאפשר לחשוב שלא הכל אחד. אז אם קיים לזה הפך, אז זה לא מוחלט. יש מציאות. שיש בתוכה מחשבה שהכל אחד, ומחשבה שלא הכל אחד. אז בעצם זה אחד ולא אחד. נכון. שזה שתיים. נכון. שזה, לא, אבל זה שניים, אבל שהם כאחד. אני תכף אסביר את הנקודה, אבל קודם כל צריך להבין. מי שאומר שהכל אחד, הוא טועה. למה הוא טועה? כי בעצם יש פה יותר מזה. כי בעצם זה שאתה אומר שהכל אחד, אתה בעצם אומר שלא הכל אחד. למה? כשאתה אומר שהכל אחד, אתה אומר, וואלה, הגעתי לאחדות, בעצם טעית. למה טעית? כי באחדות אין הבדל בין אחדות לנפרדות. אם אתה חושב שהגעת, אז לא הגעת. כי אם אתה אומר, הגעתי, פירושו שיש אצלך הבדל בין מה שהיה קודם לעכשיו, אז עוד לא הגעת. אם אתה אומר, עכשיו הבנתי שהכל אחד, אז אתה עדיין טועה, כי אתה כאילו אומר שיש הבדל במה שחשבת לפני לעכשיו. כשאתה אומר, אתה יודע מה האמת? האמת היא שהכל אחד. יפה, זה שקר. למה זה שקר? כי כשאתה אומר, האמת היא שהכל אחד, זה עצמו... סותר את האחדות, כי אם הכל אחד, למה אתה צריך להגיד שהכל אחד? כי כשאתה אומר הכל אחד, אתה בעצם אומר זה לא נפרד. נכון? כשאתה אומר, תדע לך שזה אחד.
בעצם אתה שולל את הנפרדות. אז אתה, אז בעצם ההגדרה של האחדות יוצרת עוד נפרדות. נפרדות, נכון, אז בעצם לא עשינו בזה כלום. לכן עצם הגדרת האחדות היא עצמה נפרדות. זה כמו שמישהו לאחרונה שלח לי איזה תודה שבזכותי הוא הבין שהכל טוב. אז אמרתי לו, אז לא הבנת. למה? כי אם הבנת שהכל טוב, אז עוד לא הבנת, כי אתה עדיין עושה הפרדה בין להבין שהכל טוב לבין להבין שהכל רע לבין להבין שיש טוב ורע לדוגמה. אם הבנת, אז לא הבנת. למה? כי אם הבנת שהכל טוב, אז עוד לא הבנת, כי אתה עדיין עושה הפרדה בין להבין שהכל טוב לבין להבין שהכל רע לבין להבין שיש טוב ורע לדוגמה. אם הבנת משהו מסוים, אז עדיין עוד לא הגעת לסוף. כי עדיין הפרדת אותו. אז בעצם עצם הדיבור והמחשבה זה שהכל אחד היא בעצם נפרדות. נכון. עצם האמירה הכל אחד היא שוללת את האחדות. מהרבה סיבות. קודם כל צריך לזכור, הדבר הראשון, עצם זה שיש שאלה, האם הכל אחד, זה הוכחה שלא הכל אחד מוחלט. כי אם הכל היה אחד מוחלט, יכול להיות שיש גם אחדות, אבל לא הכל אחד מוחלט. אתה מבין? אז קודם כל, עצם השאלה, זה הוכחה שלא הכל אחד. אני אומר, אבל גם אם הכל היה אחד, עצם זה שאתה יכול לחשוב על לא הכל אחד, זה אומר שהכל אחד הוא לא מוחלט. ועכשיו השאלה זה מה האמת בעצם. עכשיו השאלה זה מה האמת. זאת אומרת, הכל אחד, לא אחד. עכשיו, אתה מבין? כן. ומה האמת? מה את אומרת? על האמת? כן, מה את חושבת? אחד, לא אחד, מה את חושבת? האמת היא אחת בשורש שלה, ובו זמנית, ממש בו זמנית היא נפרדות. תסבירי, מה זה אומר? זה אומר שיש את המקום, במרכאות מקום, אוקיי? שהוא כלום, אין שם כלום, שזה היה לפני הזמן והמקום. אוקיי. שממנו בעצם, במרכאות אני אומרת, כי זה אני צריכה להגדיר את זה במילים, נוצר הזמן והמקום. שמהזמן והמקום בעצם יש את העולם שלנו, של ה... צורות, וזה בעצם הכלום מבטא את עצמו בצורות שונות, ביטויים שונים, מצלמה, אנשים. אתה אחר כך צריך להסביר. כאילו, אם לא תבין, אז תשאל. עכשיו, מה שאני מבינה, מהחקירות שלי, אז הכלום הזה שממנו בעצם נובע הזמן והמקום, ומהזמן והמקום נובעות הצורות, שזה ההוויה הראשונה, ההפרדה הראשונה, זה החיבור של הזמן והמקום. מה איתו? עם הכלום. הכלום הזה הוא פה זמנית קיים עם הנפרדות. זה לא שהוא ברא בעצם את הנפרדות. כל מה שנפרד, כל הצורות, הן עשויות מחומר שהוא כלום, במרכאות חומר, כן? זה מתהווה מזה, אבל זה בו זמנית קיים כל הזמן. כי האין הזה, זה האין בעצם. מה זה אומר? הכל אחד או לא הכל אחד? בואי נדבר על האחדות. כל אחד או לא הכל אחד? אז האמת היא בעצם שילוב מושלם בין אחדות לנפרדות. תסביר. בעצם האחדות והנפרדות יושבים כאילו באותה נקודה בצורה מושלמת, וזה האמת. עכשיו השאלה היא, זה מי אמר שזה נכון? קודם כל מה אמרת? אמרת בעצם שהאחדות והנפרדות הם אחד, נכון? תראה, הדרגה הכי, תראה, יש כמה דרגות. קודם כל הדרגה הכי נמוכה זה בן אדם חושב שהכל נפרד. נפרד, יש טוב, יש רע, יש לפני, אחרי וכו' וכו'. הדרגה מעל זה כאילו הדרגה ההתפתחותית של האדם, שהוא קולט שהכל אחד. זאת אומרת, הוא מבין שיש איזה משהו מאחורה שמאחד את הכל. אבל גם כשהוא מבין את זה, זה עדיין נפרדות, כי הוא עדיין חושב שיש הבדל בין המאחד לביטויים שלו. הוא עדיין חושב שיש הבדל בין הישות לבין הלבושים שלה. והשכל המעליו זה שאתה מבין בעצם שכל מה שנכון לגבי האחדות נכון לגבי הצמצומים, וכל מה שנכון לגבי הצמצומים נכון לגבי האחדות. זאת אומרת, לדוגמה, אדם חושב שהוא עושה הכל, בסדר? ואז הוא מגלה שיש אלוהים, שהוא עושה הכל. שניהם זה טעות. הוא עדיין חושב שיש הבדל בינו לבין אלוהים. ואז הוא בסוף מבין שזה ישות אחת. ואם זה ישות אחת, ממילא זה אומר שכל מה שנכון לגבי אלוהים כביטוי של הכוח הראשון וכו' וכו', נכון לגבי כל דבר. זאת אומרת, קח את היד הזאת, כל מה שידעת על אלוהים נכון לגבי היד הזאת.
כאילו תביא, מי ברא את העולם? אלוהים? לא, היד הזאת. מי ברא את העולם? מי מחליט מה יקרה? מתי השמש תזרח? אלוהים? לא, היד הזאת. לא משנה, כל ישות, כאילו לא צריך להפריד בין הצמצומים לבין הישות הראשית. וגם להפך, היד הזאת יכולה לברוא את העולם? לא, אז גם אלוהים לא יכול. זאת אומרת, זה ישות אחת. הקטע הוא שיש כאילו מציאות שיש לה שני היבטים שונים. יש לה את ההיבט של הנפרדות וההיבט של האחדות, אבל בעצם זה של שני צדדים שונים של אותו מטבע. זה ישות אחת ששני הדברים נכונים. זאת אומרת, אם אתה רוצה על אלוהים, נגיד אנחנו יודעים עליו שהוא הכוח שמניע את הכל, שהוא הסיבה הראשונה וכו' וכו', ועל העולם אנחנו יודעים דברים אחרים. הראינו שכל מה שנכון לגבי החלקים נכון לגבי השלם. כל תכונותיו של החלקים, כל מה שנכון לגבי כל אחד, נגיד, אתה רואה בן אדם טיפש, אז אלוהים טיפש. אתה רואה בן אדם חכם, אלוהים חכם. עכשיו להפך, אתה רואה אלוהים מושלם, אז הטיפש מושלם, אז החכם מושלם. זאת אומרת, כל מה שנכון לגבי הצמצומים, הנפרדות, נכון לגבי השורש. כאילו, וכל מה שנכון לגבי השורש, גם נכון לגבי הצמצומים. בן אדם בסופו של התהליך, אמור לחוות את זה כאחד ממש. מה זאת אומרת אחד ממש? שלא יהיה אצלו הבדל בין אחדות לבין נפרדות. אחד ממש לא הכוונה שהוא יחשוב שהכל אחד, כי עדיין הוא מפריד. כשהוא אומר הכל אחד הוא עדיין מפריד. בן אדם שאומר הכל אחד זה גם כן לא שלמות, כי חסר לו את הנפרדות. אין סוף אז לשכל. אין סוף לשכל. השכל יכול לעלות, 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 ואז ככל שאתה עולה בשכל, ככה אתה רואה את המציאות בצורה הרבה יותר ברורה. נכון, הקטע הוא שגם השכל הזה הוא תמיד יותר, יש יותר גדול ממנו, כי כי בגלל שזה נגד השכל כביכול, הרי זה נגד השכל. בגלל שזה נגד השכל, כי הרי עצם זה שאתה אומר את המילה אני, זה בעצם אומר נפרדות. ופה בעצם להגיד שהכל אחד, שהנפרדות והאחדות הם אחד, זה נוגד את עצם הגדרת השכל, זה נוגד את עצם הלוגיקה. כל הקונספט של הלוגיקה זה להגיד שדבר ויפוחו זה לא אחד. כל המהות של השכל זה להגיד שדבר ויפוחו זה לא אחד. וכל המהות של האחדות זה להגיד את ההפך של השכל. זה לחבר את השכל למה שמעליו, או לאין שכל, או למתחתיו. כאילו, קח את הדבר הכי קשה בעולם להבנה. מה הוא? הוא גם הדבר הכי טיפשי להבנה. כן. מה הטיפשות הכי גדולה שיכולה להיות? מה רצית להגיד, אז תגיד? שעצם בסופו של דבר, כל השכל הגדול הזה, הוא אמור אתה בסופו של דבר צריך לדעת, הוא מביא אותך לכלום, לחוסר ידיעה בכלל. שאתה בעצם לא יודע כלום. ואז אתה בעצם כלום. כן. ואז מה שקורה קורה. כן. העניין הוא שבן אדם יכול לסבול רק כאשר הוא יודע משהו. תראה, כל דבר אפשר להגיד אותו גם ההפך. אפשר תכף להראות שבן אדם סובל רק כשהוא לא יודע משהו. אבל בוא נלך על הצד שהוא סובל רק כי הוא יודע. מה זאת אומרת? כדי שבן אדם יסבול, הוא צריך לרצות משהו. אם אתה לא רוצה, איך אתה סובל? אתה לא יכול לסבול. למה אתה סובל? כי אתה רואה, יש משהו שאתה רוצה אותו. אחרת, איך אתה יכול לסבול? זה בעצם הרצון לדעת, זה גם סדר. נכון, אבל רגע, הרצון מה הוא נובע? הרצון נובע מכך שאתה אומר, זה טוב וזה רע. כי אם אתה לא יודע מה זה טוב ומה זה רע, איך אתה רוצה? נכון, ומה נובע הרצון? שבן אדם אומר, זה טוב וזה רע, אז אני רוצה את זה. עכשיו, לא יצויר שבן אדם לא יודע מה טוב ורע, אז הוא לא יכול לסבול. כי אם אני לא יודע מה אני רוצה, אז איך אני אסבול? אם אתה באמת לא יודע מה אתה רוצה, כי יש ארבעה אנשים שאומרים, אני לא יודע מה אני רוצה, ורע לי. רע לך כי אתה יודע שאתה רוצה למצוא תכלית, כי אתה מחפש משמעות. אם באמת לא היית יודע מה אתה רוצה, באמת לא לך שום רצונה לך רע. הרעיון הוא שהסבל של האדם נובע רק בגלל שהוא יודע דברים. הוא יודע שזה טוב וזה רע, ואז הוא רוצה את זה ולא רוצה את זה, ואז הוא סובל. אבל אם אתה תגיע למצב שתהיה הכי טיפש בעולם, אני, כששואלים אותי, מה התעודה שלך? אני, כששואלים אותי, אפילו המצלמה עכשיו הסתלבטה עליי. אני, תכף גם תבין למה, איך זה קשור לעניין. אני, כששואלים אותי, מה התעודה שלך? מה התעודות? אני אומר, התעודה שלי זה האיש הטיפש ביותר בעולם. לא הטיפש בעולם, הטיפש יש הרבה טיפשים. אני האיש הטיפש ביותר בעולם. כי להגיד שאני חכם, אני לא אגיד שאני חכם יותר, אני אומר שאני טיפש ביותר. ואז אני אומר לבן אדם שני, אבל אתה עם כל החוכמה שלך לא יכול להיות טיפש כמוני. מה זאת אומרת? כי טיפש לא יכול לסבול. זאת אומרת, זה בהפוכה כאילו. אם אתה טיפש, אתה לא יכול לסבול. כדי לסבול, אתה צריך להיות חכם, רק החכמים סובלים.
למה החכם סובל? כי ככל שהוא יותר חכם, ככה הוא כאילו מבין, הוא מבין טוב יותר מה צריך להיות. זאת אומרת, ילד קטן לדוגמה, נגיד שעכשיו ילד קטן, נגיד, יגידו לו, לוקחים לך את ההורים, הורגים אותם בתאי גזים. בסדר, מה הוא מבין? מבחינתו, מחר יהיה מישהו אחר ברחוב, יגידו לו, אתה אבא שלי. הוא יודע שזה אבא שלו, איפה הוא יודע? הוא לא מבין כלום. אבל ברגע שהוא נהיה חכם, כאילו חכם, זאת אומרת, לא, אבל זה אבא שלי, מה פתאום אתה הורג אותו? וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת שהוא סבל כי הוא חכם. עכשיו אם הוא היה טיפש, הוא לא היה סובל. הוא אומר, מה, לא מבין, מי אמר שזה רע, אולי זה טוב בכלל. זאת אומרת שהסבל נוצר בגלל החוכמה. מי שאחראי לסבל זה החוכמה. אם הוא היה טיפש, הוא לא היה סובל. הוא אומר, מה, לא מבין, מי אמר שזה רע, אולי זה טוב בכלל. זאת אומרת שהסבל נוצר בגלל החוכמה. מי שאחראי לסבל זה החוכמה. השיפוטיות, שאתה אומר, זה טוב וזה רע. עכשיו אם אתה טיפש, אתה לא אומר, זה טוב וזה רע. טיפש לא יודע להבדיל בין טוב לרע. מה זה טיפש? בפועל, גם הטיפשים סובלים, זאת אומרת, אם נלך לבית משוגעים, גם המשוגע רע, כי גם הוא חושב שהוא חכם. גם הוא יש לו העדפות לפה או לשם. עכשיו, השלמות זה להיות כביכול טיפש. זאת אומרת, בפועל לא טיפש בפרקטיקה, אבל בפנימי אתה צריך להיות טיפש. מה זאת אומרת טיפש? אתה צריך להיות בהשתוות במקום שהוא לפני ההגדרה של הטוב והרע. עכשיו, העניין הוא ששום חכם בעולם, לפחות מהחכמים הרגילים, לא יכול להיות כזה טיפש. זאת אומרת, בן אדם עם כל החוכמה שלו לא יכול לזרוק את השכל שלו. מה האתגר הקשה ביותר לאנשים החכמים ביותר? לא להשתמש בשכל. זאת אומרת, השכל הוא הדבר שאי אפשר להיפטר ממנו. להפסיק את המחשבה. השכל הוא המוגבלות של האדם. השכל לא מוגבלות. למה השכל הוא מוגבלות? כי בעצם, כי השכל מגדיר אותך לכיוון אחד, בעצם אתה גם לא חווה את הכיוון השני. וברגע שאתה בעצם הולך רק לצד אחד, אז אתה בעצם לא... מצמצם את עצמך. אתה מצמצם את עצמך, אתה בעצם לא... אתה בעצם מגביל את הטוב שלך. אתה מוגבל. כן. אתה מגביל את הטוב שלך. כן. עכשיו, השכל של הבן אדם זה העונש שלו. זאת אומרת... יש הרי בסיפור על אדם הראשון, של הסיפור, מה מסופר בסיפור? שאלוהים אמר לו, תקשיב. הוא היה טיפש. כן, לא, רגע, לא באמת טיפש, זה הולך הפוך. הוא היה אדם טיפש. יש פה קטע, יש פה קטע. הקטע הוא שבבית משוגעים, אז המשוגעים חושבים שהם החכמים ושחכם הוא משוגע. זאת אומרת, מה קרה בסיפור? בסיפור, אלוהים ברא את אדם הראשון בגן עדן. הוא לא ברא אותו... באיזשהו מקום אמר לו, אם תהיה טוב, תקבל גן עדן. הוא כבר ברא אותו בגן עדן. הוא כאילו, למה הוא לא טוב? אתה צריך להתאמץ לעשות משהו כדי לו בגן עדן. הוא כבר ברא אותו בגן עדן. הוא רק הציב לו תנאי אחד. אמר לו, תקשיב, יש לך שני עצים. יש לך את עץ החיים, שזה חיים לנצח, חיים טובים. יש לך את עץ הדעת טוב ורע. מה זה נקרא עץ הדעת טוב ורע? עץ הדעת טוב ורע. הוא אמר לו, אל תאכל מעץ הדעת טוב ורע. אל תשתמש בשכל שלך בדעת ותגיד זה טוב וזה רע. טוב. עכשיו, מה הוא עשה? הוא אכל מעץ הדעת טוב ורע. הוא אכל, אמר, הלך לאכול. למה? אכל לשאלה אחרת, אבל אכל מעץ הדעת טוב ורע. עכשיו, ברגע שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, אוטומטית העיפו אותו מגן עדן. זאת אומרת, עכשיו, לאיפה העיפו אותו? העיפו אותו מצד האמת. מה ההפך של גן עדן? גיהנום. עכשיו, אז לאיפה העיפו את אדם הראשון? לגיהנום. עכשיו, בגלל שהוא טיפש, לאיפה הוא חושב שהעיפו אותו? לכדור הארץ. זאת אומרת, מצד האמת, פה זה גיהנום. בגן עדן. אבל מה זה, איך פתאום נהיה כדור הארץ מגן עדן? לא, הקטע הוא כזה, אדם הראשון שהוציאו אותו מגן עדן, העבירו אותו לגיהנום. כן. ברגע שאמרת זה טוב וזה רע, עברת לגיהנום. לא צריך הרבה מאמץ כדי לעבור מגן עדן לגיהנום. תגיד שזה אחד, טוב לך, תגיד שזה שניים, רע לך. כן. אני רק אחדד, גם אם תגיד שזה טוב וזה רע, וטוב לך, גם אז רע לך. זאת אומרת, גם אם תגיד, אוקיי, אני חושב שיש טוב ורע, ועכשיו אני חושב שטוב לי, גם אז רע לך. למה? כי אתה מפחד שיהיה לך רע. כי אתה נאחז בטוב, כי אתה עדיין אומר, רגע, אם יש טוב ורע, אז זה טוב שלי לא מספיק טוב, כי אולי אני אאבד אותו, כי יש גם רע. אתה עדיין לא חווה שלמות מוחלטת של טוב. עכשיו, אדם הראשון, מצד האמת, כשהוא חטא, העבירו אותו לגיהנום. הוא עבר. לא הענישו אותו, הוא עצמו עבר לגיהנום. הוא העביר את עצמו, ברגע שאמרת זה טוב וזה רע, עברת לגיהנום, לא צריך הרבה מאמץ. עכשיו, מה שקרה, בגלל שהוא טיפש, אז הוא חשב שהוא, הוא לא חשב שהוא עבר לגיהנום, הוא חשב שהוא עבר לכדור הארץ. זאת אומרת, אנשים לא יודעים שהם בגיהנום, הם לא יודעים שהם בגיהנום, היו מנסים לצאת. אבל כדי לדפוק אותם, אז אמרו, יאללה, בוא נעשה להם כאילו זה נראה עולם רגיל. ובין פעם רבי נחמן אמר, הוא אמר, עולם הבא אנחנו מאמינים שיש, אבל גיהנום אנחנו לא מאמינים שיש, כי פה זה גיהנום. הוא אומר, אין עולם הזה, אין דבר כזה עולם הזה. הוא אומר, עבדו עליך.
ילד קטן שנולד, אומרים לו, אתה יודע, זה העולם הזה, ואחרי שמתים יש גיהנום וגן עדן. הוא אומר, לא נכון, עבדו עליך. אין דבר כזה עולם הזה. יש או גיהנום או גן עדן. וודאי לנו שיש גיהנום, כי פה זה גיהנום, כי כולם רע להם תמיד, כל אחד תמיד רע לו במשהו. אז אם יש גיהנום, אז גם יש גן עדן. אם יש גיהנום, אולי יש רק גיהנום. לא משנה, זה כבר עניין אחר, כי בעיקרון. אתה תדע לך כעיקרון, אתה כעיקרון. כשאתה אומר אם אז, זה אומר שזה לא מוכח. זאת אומרת, אם היית אומר יש... גם אם אתה אומר שיש גם רק... לא אמרתי שזה מוכח. שיש גיהנום. שיש רק גיהנום, גם זה לא מוכח. גם זה לא מוכח. אבל אינסטינקטיבית, כשמישהו אומר, תקשיב, אם אז, רגע, מי אמר? אולי לא, אולי אם ולא אז. כן. לא, יש גם את הרק גיהנום. אתה אומר, אם יש גיהנום... יש את הגיהנום, ויש גם כן גיהנום, ויש גם את הלא גיהנום. גם נכון. השאלה היא זה, האם בן אדם יכול להתחבר לעניין של האחדות? אבל השבוע שאלו אותי שאלה, האם בן אדם יכול להגיע ליציבות רגשית? לכאורה, אי אפשר להגיע ליציבות רגשית, כי החיים כל הזמן משתנים. מה אתם אומרים? יש לי דוגמה ליציבות רגשית. לא, אבל מוחלט בלי שינויים. שאף פעם לא תשתנה לך. האם בן אדם יכול להגיע למצב מוחלט שאף פעם לא ישתנה לו המצב רוח? הוא יכול להגיע למצב מוחלט. איך? שוב פעם, על ידי הבנה של השורש, מהיכן נובעים הרגשות, הרצונות, הבחירות. אבל זה נגד ההיגיון, כי בעולם שלנו כל הזמן הדברים משתנים. אבל עוד פעם, יש פה, אתה אומר איך להגיע ליציבות, אבל אני מתקיל את זה, אני אומר, אבל בעולם שלנו הדברים משתנים כל הזמן. זה נגד ההיגיון, כי השינוי הוא קבוע, אבל הוא נובע ממקום שאין בו אף פעם שינוי. עכשיו, אם האדם יבין את המקום שאין בו אף פעם שינוי, הוא עדיין יחווה את המשחק של השינוי, אבל בתודעה שלו הוא יישאר בזיכרון של האחדות, של האין שינוי, ואז המצבי מוח שלו לא השתנו. השתנו כמשחק, הוא לא יהיה תלוי בזה, הוא לא יזדהה עם זה. אבל כן השתנו. השתנו או לא השתנו? אבל לא כהזדהות. השתנו, אבל לא כהזדהות. אז הוא לא מסוגל להכיל בתוכו הזדהות? אם הוא כן רוצה להזדהות, שלא יזדהה עם זה? אם הוא רוצה, אז הוא יזדה את זה כבר בבחירה שלו. אבל הוא לא יכול להזדהות בעיקרון. הוא לא יכול להיות בנפרדות. בנפרדות, לפני שהוא מבין את האחדות, הוא רק בהזדהות. ואחר כך הוא לא יכול להיות כמו לפני. הוא עדיין צריך לבחור. הוא לא יכול, אז הוא מוגבל. עוד פעם הגבלנו אותו. היא בעצם אומרה שאחרי שבן אדם מרגיש טוב לגמרי, אז הוא לא יכול לא להרגיש טוב לגמרי. הוא כאילו, נכון מה שאמרת, אמרת שאחרי שהוא יבין שהכל טוב, אז הוא כבר לא יכול יותר לסבול. הוא לא יכול להבין שהכל טוב. שהכל אחד, אז הוא לא יכול יותר לסבול. אולי הוא יכול להבין שהחוסר יציבות הוא חלק בלתי נפרד מהיציבות של עצמו. זאת אומרת שכביכול לא, השאלה שלו שהוא פשוט לא יכול לסבול או להכיל את החוסר יציבות שלו, ובעצם החוסר יציבות שלו זה גם חלק מהיציבות. אבל בפועל מה הוא יחווה? הוא יחווה יציבות או לא? הוא יחווה יציבות. אבל זה נוגד את המהות של... יש לי שאלה, אחרי שהוא יגיע לזה הוא עדיין ידע שהוא קיים? כן, אז עצם זה שהוא יודע שהוא קיים זה לא מוחלט, כי עצם זה שאתה אומר את המילה אני, זה אתה בנפרדות. זאת אומרת, הוא תמיד יחווה נפרדות. כן, אבל ממקום אחר. מה זה ממקום אחר? הוא יחווה נפרדות או לא יחווה נפרדות? כן, אבל החוויה תהיה... מה הוא שונה בבן אדם אחר שאומר את המילה אני? בן אדם אומר את המילה אני, זה אומר שהוא חווה נפרדות. נכון? אדם שאמרת אני, בעצם אמרת לא אני. הבדלת בין האני לבין הלא אני. בעצם הוא כבר חווה חוסר יציבות. נכון. אז מה? מה זה אומר? שבן אדם יכול לא להגיד אני? כל אחד אומר אני, מה זאת אומרת? היום אני כתבתי דברים לפי הבנה, לפי גם מה שאני אומרת עם כך, לפי חוויות. אוקיי, אז זה מתחיל ברמה של אני, הנפרד, אני השם שלי, אני המשפחה שלי וכל הדברים והחפצים והעיסוק, וזה למי שמתבונן ומעמיק. אוקיי, אוקיי. עכשיו ככל שאני מתבוננת פנימה מי אני, אז אני מבינה שבעצם משהו מקיים אותי, אני לא
בוחרת את הרגשות שלי, את העשייה שלי, את הרצונות שלי. ואז ישנה הבנה, יחד עם חוויה של, של אני המציאות כולה. אני כל הדברים, כיוון שזה נובע מאותו החומר. עכשיו, שיש, כשמגיעים לחוויה הזאת, כמו שאמרת קודם, יש, קודם כל יש בלבול, ואחרי כן יש ממש ניתוק מהאגו, מהזדהות. יש פשוט היעלמות של אני האגואיסטי, אני השם שלי וכו' וכו'. ואז בעצם זה מתנופך לאני הכל. אז האני הזה הוא כבר אני הכל, לא אני כנפרדת, למרות שאני כן עדיין מבינה שאני מוגדרת גם כנפרדת, גם כישוב נפרדת. עכשיו מעבר, אז כבר אני אחר בעצם, שאני כן עדיין מבינה שאני מוגדרת גם כנפרדת, גם כישוב נפרדת. עכשיו מעבר, אז כבר אני אחר בעצם, זה אני כל המציאות כולה. ועדיין זה הפרדה, זה עדיין לא אחדות. צריך גם להגיד אני זה כל המציאות, זה עדיין הפרדה. כן, זה להגיד זה לא מי שאני. זה שאמרתי שזה עדיין נפרדות. עכשיו, לפני אני הכל אחד, אני... יש את השוק, כמו שאמרתי קודם, לפני הזמן והמקום, ששם זה היעלמות מוחלטת, אין בכלל שם הגדרה, אין חוויה אפילו. אין כלום. אבל בסוף, בשורה התחתונה, גם כשהוא באחדות, הוא עדיין אומר אני ולא אני, אז הוא עדיין בנפרדות. גם אם הוא יגיד אני זה המציאות, זה עדיין נפרדות. כן, בנפרדות, כן, נפרדות ואחדות, הן בו זמנית. זה העניין. אז הוא ביציבות או לא ביציבות? ביציבות לחלוטין, כי הוא יודע... אז אם שאלה אם הוא ביציבות או לא ביציבות. סתם, השאלה עקרונית, האם בן אדם יכול להגיע ליציבות? הטיעון אומר שהוא יכול להגיע ליציבות. שאלה אם הוא יכול להגיע ליציבות, כי אם לא, אז הוא כל פעמים בזיגזגים. טוב, אה, טוב. הוא רוצה להגיע ליציבות, הוא בכלל לא יגיע ליציבות. שהוא רוצה להגיע ליציבות הזה, לכן הוא לא רוצה להגיע ליציבות. גם אם הוא לא רוצה להגיע ליציבות, הוא גם להגיע ליציבות. כי גם לא לרצות יציבות. הנושא הוא די פשוט, וזה גם יענה לך לגבי הנושא של האחדות, לגבי השאלה הראשונה של האחדות. הנושא הוא די פשוט. מי שהתבונן לעומק, אתה, השאלה הראשונה הייתה איך אפשר להסביר, להוכיח שהכל אחד. התשובה היא פשוטה. כל בן אדם בעולם שיקח כל דבר, לא משנה איזה נושא, ויתבונן בו עד סופו, יגיע לאותה מסקנה מתבקשת, למסקנה שהכל אחד. מה זאת אומרת הוא יגיע למסקנה שהכל אחד? כשאני אומר הוא יגיע למסקנה שהכל אחד, אני לא מתכוון שהוא יבין שזה אחד, כי הוא מבין שזה אחד, עדיין בשתיים. כאילו, אם אדם יחקור עד הסוף, הוא לא יבין, הוא לא יבין שזה אחד. הוא כאילו לא יבין, זאת אומרת, הוא יחווה את האחד. כי אם הוא בסוף יבין שזה אחד, אז הוא עוד לא יבין. כי אדם חושב שיש אחד ולא אחד. אז כשאתה באחד... אתה לא יודע כלום את שוכן, אתה אפילו לא יודע שאתה קיים. אתה לא יודע אפילו שאתה קיים. לא, אבל זה לא מסובך. אם אתה פעם אחת... אז כשחוזרים שם בעצם היציבות והחוסר יציבות, זה לא משנה. אין איזה משמעות. אתה חווה אותם אחרת. אבל רגע, העניין הוא כזה, קודם כל שנייה, כשבן אדם מתעמק בדבר אחד עד הסוף, וזה לא משנה באיזה נושא. כל נושא. קח שאלה אחת ותחקור אותה עד הסוף, כל שאלה. כמה שנים הציפורים חיות? לא יודע מה. תחקור את זה אבל באופן מדויק, מוחלט, האם יש ציפור אולי יוצא דופן, למה הם חיות ככה, מה הסיבה? תחקור הכל על אורך חיי הציפורים, מה הסיבה שהן חיות דווקא ככה ולמה בעלי חיים חיים אחרת, מה המשמעות של הדבר ולמה ציפור כזאת חיה ככה וציפור אחרת חיה ככה, זה סתם, כל דבר שתחקור אותו, אם תחקור אותו עד הסוף, בסוף אתה תחווה את אותה חוויה, בכל התחומים. תחקור סתם, שאלה לפי מה מייצרים נעליים טובות. סתם, תחקור. רגע, מי החליט שזה טוב, מי החליט שזה רע, למה זה נוח, למה זה לא נוח, למה סוליה כזאת עובדת ככה וסוליה אחרת עובדת אחרת, למה? אם תבין את זה עד הסוף, אתה תגיע לאיפוס מוחלט. כי בסוף אתה תצטרך להבין את מהות הדברים, ומהות הדברים, מה שיש מאחריה, זה הכלום בעצם. אתה כאילו תבין את הכלום. ולהבין את הכלום פירושו לא לדעת שום דבר. זאת אומרת, אתה לא... מה שאומרים, תדע שזה אחד, זה כמטאפורה, אתה לא באמת יודע שזה אחד. כי אם אתה יודע שזה אחד, אתה עדיין בהפרדה. אבל זה דרך להוביל את ה... ההבנה היא דרך להוביל את האדם להבנה הזאת. זאת אומרת, אתה לא יכול מכלום לגרום לבן אדם להבין. הוא מתבונן, המזל הוא, הנושא פשוט. העניין הוא מדרגות, זאת אומרת, אתה בהתחלה כאילו, שאתה אומר את האדם הכל אחד, ואז אתה מסתכל, כמו שאמרנו קודם, הוא מסתכל על זה
ממודעות מסוימת, ואז אחרי זה פתאום קולט גם שהכל לא אחד, שזה כבר עוד הבנה יותר גבוה. אתה רק קולט שזה גם אחד בכלל. כן, ששתיהם אחד. תראה, כן, כן, זה משפט קטן, אבל דרך זה דבר גדול, שבן אדם קודם כל, תראה, מה זה נפרדות בן אדם מבין? הוא מבין, זה ימין וזה שמאל, אבל מה זה אין מקום? הוא לא מבין. בן אדם מבין מה זה אין מקום, בן אדם יכול לדמיין לדוגמה מקום ריק, הוא לא יכול לדמיין אין מקום. אתה יכול להגיד, דמיין שמקום חלל ריק, תדמיין הכל נעלם, יש לך חלל ריק. תדמיין עכשיו שהכל לבן, תדמיין שהכל שחור, תדמיין שאין צבע, לא אכפת לי מה, תדמיין שזה שקוף. אבל זה עדיין משהו, מקום. עכשיו תדמיין שאין מקום. אתה לא יכול, אבל אחרי שתבין מה זה אין מקום, עכשיו תחווה אותו על המקום. זאת אומרת, קודם כל מהם צריך להבין מה זה אחדות, מה זה אומר באמת הכל אחד, מה זה אותו אחד מוחלט, מה זה אותו דבר שלא יכול לא להיות קיים. אחר כך תחווה את זה על האחדות. שזה נגד השכל, זה נגד ההיגיון כאילו, כי כל, מה זאת אומרת? נגיד לדוגמה, נגיד שיש פה יד. אוקיי, יד. עכשיו, פה אין יד, כאילו, פה יש ופה אין. עכשיו, יש פה טווח בין הידיים. אבל באחדות אין הבדל בעצם בין היש יד אין יד. אז כאילו, בסופו של תהליך, אתה אמור כביכול לראות את היד הזאת בכל מקום, ובו זמנית לראות את הראש הזה בכל מקום, ובו זמנית לראות את הכל בכל מקום. כאילו, כל דבר ממלא הכל, כל הזמן. שזה לא נתפס כל כך, כי בחוויה היומיומית... כי בחוויה היומיומית, אולי זה הרבה יותר רגיוני דרך אגב. אתה יודע, אתה יודע למה דרך אגב זה הרבה יותר רגיוני? למה הרבה יותר רגיוני האחדות? לכאורה זה הכי לא הגיוני. הדבר הכי לא הגיוני בעולם זה להגיד שהאחדות והנפרדות הם אחד. להגיד שהכל אחד זאת סבבה, אבל להגיד שהכל גם אחד וגם נפרד בו זמנית זה אין אפשרות. ולמה בכל זאת זה הכי הגיוני? כי זה הדבר היחיד שלא משאיר לך שום שאלה לא סגורה. השכל היחיד בעולם, שאם תחשוב אותו, לא יהיה לך שום שאלה בשום נושא בעולם, השכל של האחדות. עם כל החוכמה של בני האדם, תמיד יהיה לך איזו שאלה לא סגורה. אתה תמיד, לא רק שיהיה לך שאלה לא סגורה, אתה גם תמיד תישאר בפרדוקס. כך כל שאלה בכל נושא, נגיד כל איזו שאלה, נגיד, יש סיבה לכל דבר או אין סיבה לכל דבר? סתם שאלה. אם אתה תשתמש בשכל הרגיל, אתה, לא רק שאתה לא תמצא תשובה, אתה עוד תמצא שאלה שאתה יכול להוכיח את שתי התשובות בו זמנית. אתה גם יכול להוכיח שלכל דבר יש סיבה, אתה גם יכול להוכיח שלכל דבר אין סיבה. הפוך בכלל. כל נושא בעולם, נגיד, מוות, זה טוב או רע, אתה יכול להוכיח שזה הטוב המוחלט, אתה יכול להוכיח שזה הרע המוחלט. כל דבר אפשר להוכיח שני צדדים. זאת אומרת, לא רק שאתה לא יכול להגיע לתשובה מוחלטת אם זה טוב או רע, אתה גם יכול להוכיח את שני הדברים ההפוכים. שזה מה שנקרא אצלנו חוכמה. כאילו בחוכמה שלנו אנחנו מסתמכים עם הקושיות, עם הפרדוקסים. אבל בטיפשות במרכאות, בשכל שאומר שהכל אחד, שם אין שום שאלה בכלל. שם השאלה לא מתחילה בכלל. זאת אומרת, לכן זה גם הרבה יותר הגיוני. הרבה יותר הגיוני לומר שזה אחד, כי אם זה אחד, וואלה, באמת אין שום שאלה. מה... עכשיו, אם אתה מאמין שזה אחד, עדיין יש לך שאלה. אם אתה מבין שזה אחד, אין לך שאלה. זאת אומרת, נגיד ניקח את השאלה, האם לכל דבר יש סיבה או אין סיבה. אז אם אתה תגיד, טוב, בוא נגיד שזה אחד. אוקיי, אז אתה מבין בשכל שלא יש שאלה. שאלה אם אתה באמת מבין למה יש סיבה ואין סיבה זה אחד. כי המציאות מכילה את כל הדברים האלה, אז מן הסתם. כן, זה נכון. השאלה למה, אבל זה אחד. אתה כאילו צריך לראות בעין שלך את התהליך שבו האין סיבה הולך למעלה, היש סיבה הולך למעלה, איך הם נפגשים. כאילו, כי יש פה דרגות גם בדבר הזה. אני יודע, הדרך הכי פשוטה זה להגיד, אוקיי, יש מציאות שיש בה גם יש וגם אין, אז איכשהו זה מחובר. כי בהיגיון אומר שאם יש לנו יש סיבה ואין סיבה, אז איפשהו זה מחובר למקום שבו אין הבדל בין יש להם. כאילו, כי יש מציאות, כי יש כאילו חומר אחד שממנו עשוי היש סיבה וממנו עשוי האין סיבה. אבל העניין שזה קיים במציאות, אז אם יש גם את זה וגם את זה, אז זה אומר ש... זה אומר שזה נפרד, אבל זה אומר שזה גם עשוי מאחד. מה זאת אומרת זה נפרד? אם אתה שם שתי דברים נפרדים באותו מקום, הם עדיין נמצאים באותו מקום, הם חלק אחד. כן, הם מחוברים כדבר אחד. כן. עכשיו, מה שקרה אצל אדם הראשון, שאמרו לו, אל תאכל מעץ הדעת, אבל האמת היא שהסיפור הזה סופר אחרי שהוא חטא. זאת אומרת, כי בעיקרון אמרו לו, אל תאכל מעץ הטיפשות. אבל כאילו, קוראים לזה עץ הדעת, אבל באמת זה לא עץ הדעת, זה עץ הטיפשות. רק בגלל שהוא טיפש, אז הוא חושב שזה הדעת. זאת אומרת, העולם הפוך. אם תראה מישהו שלא מבדיל בין טוב לרע, יגידו, הוא משוגע. אבל הפוך, הוא החכם, אתה המשוגע. בגלל זה קראו לזה עץ הדעת טוב לרע. כי המשוגע חושב שהוא יש לו דעת שאומר להבדיל בין טוב לרע. אומר, אני רוצה שיהיה לי דעת לדעת להבדיל בין טוב לרע.
אתה משוגע, רק בגלל שאתה משוגע אתה חושב שזה נקרא עץ הדעת. אם היית חכם היית מבין שזה עץ הטיפשות. זה משבש את כל המעלה, אתה מתחיל לשם, מתחיל לסבל. למרות שצריך כן להבדיל בין טוב לרע. שאומרים אל תבדיל בין טוב לרע, לא כוונה אל תבדיל בין טוב לרע, הכוונה היא אל תבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. היא גם לא להבדיל בין טוב לרע, גם זה נפרדות. כי אתה אומר, רגע, להבדיל בין טוב לרע זה טוב, ולא להבדיל בין טוב לרע זה רע. אבל אל תבדיל בין טוב לרע, הכוונה היא אל תבדיל בין להבדיל לבין לא להבדיל. עכשיו, לגבי העניין של היציבות הרגשית, איך זה עובד? זה עובד מאוד פשוט. בעולם שלנו יש הרבה רבדים. יש את הרובד של הדברים החיצוניים, ויש את הרובד של הדברים הפנימיים. זאת אומרת, בעולם יש דברים שמשתנים כל הזמן, ויש דברים שמשתנים פחות, ויש דברים שמשתנים פחות. כאילו יש המון רבדים, נגיד לדוגמה, המיקום של כדור, נגיד, כדור הארץ מסתובב כל הזמן, אבל המיקום שלו נשאר, נכון? ויש לו כאילו יש שנים פחות, כאילו יש המון רבדים, נגיד לדוגמה, המיקום של כדור, נגיד, כדור הארץ מסתובב כל הזמן, אבל המיקום שלו נשאר, נכון? ויש לו כאילו יש, נגיד שהוא מסתובב בצורה כזאת, כאילו יש כל מיני תהליכים שחלקם משתנים יותר וחלקם משתנים פחות, עד שבסופו של תהליך אתה מגיע לדבר שלא משתנה אף פעם. מה לא משתנה אף פעם? מה הדבר היחיד שלא משתנה אף פעם? מה שלפני הגדרות בפועל, יש פה עכשיו עולם. מה הדבר הכי? המקום. גם המקום משתנה. למה המקום משתנה? רגע, למה המקום משתנה? רגע, לא, לכאורה המקום לא משתנה. למה לכאורה המקום לא משתנה? כי המקום הוא X קבוע, והוא לא משתנה, הוא נפח קבוע. אבל למה הוא כן משתנה? בגלל הזמן, כי יש כל מיני אינטראקציה בין הזמן למקום. כל הזמן יש זה שני כוחות, זה לא שיש לך רק מקום. המקום הוא לא הראשון. זה לא שיש מקום ועליו יש הכל. וזה לא שיש זמן ועליו יש הכל. יש כלום ועליו יש מקום וזמן. זאת אומרת, שמה הדבר הזה? נכון, ההוויה הבסיסית. ושתזכור שכלום זה לא מקום ריק. תזכור את זה. כלום זה לא מקום ריק. כלום זה כלום. כאילו, אי אפשר להבין את זה, כי זה כאילו... תדמיין מקום ריק ועכשיו תדמיין שגם זה לא נמצא. כאילו, אל תחשוב על כלום, אתה יכול לחשוב... כלום זה כלום, אי אפשר להגדיר את זה בסך. אתה לא יכול לחשוב על זה. לכן זה כלום. זה ההפך של היש, עין. עכשיו, למה גם הכלום הוא משהו? כי הוא ההפך של היש. הוא ההפך של היש, הוא עדיין משהו. אתה יכול להגדיר אותו על ידי ההפך שלו, לכן הוא גם משהו. כשאנחנו מגדירים אותו, הוא משהו. הוא תמיד משהו. דרך אגב, איך אפשר להעלים כלום? אני אומר שאפשר, איך אפשר? מאוד פשוט. יש אנשים שחושבים שהכלום זה הדבר הראשון שהיה. למה? כי הוא לא יכול לא להיות קיים. אבל למה גם הכלום זה לא הדבר הראשון שהיה? גם הכלום הוא לא מחויב המציאות. גם מחויב המציאות הוא לא מחויב המציאות. למה? כי יש לו ההפך. כי יש לו ההפך. אתה יודע מה ברא את הכלום? מה ברא את היש? הכלום. אתה יודע מה ברא את הכלום? היש. מה ברא את היש? הכלום. מה ברא את הכלום? היש. אז מה מחויב המציאות? אה? אז מה כן מחויב? בוא נלך ככה. מי ברא את העולם? אלוהים. אוקיי? נניח. אלוהים ברא את אלוהים. אז אני אספר לך סיפור. העולם שלנו קיים איקס זמן. לפניו מה היה? היה רק אלוהים. אלוהים ברא את העולם. אתה יודע מי ברא את אלוהים? לפניו היה עוד עולם. שבני האדם בעולם, או העולם, השמיד את עצמו לגמרי, והוא עשה השמדה כל כך גדולה, עד שהעולם השמיד גם את המקום ואת הזמן, ואז נוצר אלוהים. זאת אומרת, מי יצר את אלוהים? בכלל עולם. זאת אומרת, קודם כל היה עולם, שהעולם עבר תהליך מסוים של השמדה עצמית מוחלדת שהשמידה את ממד הזמן והמקום, ואז נוצר אלוהים. ואז אלוהים הזה יצר את העולם. זאת אומרת, נכון? ואז בעצם אפשר לעשות שני כוחות. אה? השתוות. מה מצחיק? זה... אין לזה סוף. יש תיאוריה כזאת של למור, היה למור, היה לא משנה. שהעולם ברא את אלוהים במובן של... הרי, מה זה? הרי יש מציאות. שיש בתוכה עולם של שינויים ועין. אין סוף, ריק, כלום, איך שתקרא לו. לפני הבריאה. אבל הם נמצאים על רצף מסוים, יש לפני ואחרי, אז אתה יכול להגיד מה היה לפני הלפני, כאילו מה היה לפני הכלום, לפני הכלום היה יש. אתה יכול להגיד, אתה יודע, אם בראת ההוא, אין, אם בראת ההוא, יש. כי זה בעצם תהליך, כאילו אם יש לנו כלום שמתפצל ל... אם יש לנו מפץ גדול או מפץ קטן שהופך להיות עולם, בהיגיון יכול להיות גם תהליך הפוך.
זאת אומרת, אתה יכול לומר, אתה יודע מה לפני המפץ הגדול? כתיאוריה. אחר כך אני אגיד מה באמת היה. אבל כתיאוריה, אם אנחנו אומרים שהיה מפץ גדול, שהיה נקודה שהתפצלה לכל העולם, מאוד יכול להיות שגם היה תהליך הפוך. ואז אני יכול לומר שהיה, קודם כל היה עולם, שהיה בו תהליך הפוך מהמפץ הגדול, מה שנקרא התכווצות היקום, כמו שהמדענים גם אומרים, אומרים יש התפשטות היקום והתכווצות היקום, בסוף זה חוזר לנקודת ההתחלה, ואז אולי זה מתפשט, וכל פעם חוזר מתחיל מההתחלה. עכשיו... כל זה מתחיל בנקודה. כן, אבל זה מתרחב, ואז זה יכול, זה כאילו כמו נגיד נקודה שמתרחבת, ואז חוזרת חזרה לעוד פעם לגודל של נקודה. כאילו לגודל אינסופי, ואז עוד פעם זה מתחבר לך. שזה כל רגע ורגע. אלה כאן, התפשטות היקום והתכווצות היקום. אבל מה האמת? רגע, מה שאני בעצם בא לומר, שגם אלוהים הוא לא מחויב המציאות, כי גם אפשר להעלים את אלוהים. איך? כל דבר מעלים את אלוהים, כל דבר שהוא לא אלוהים, זה מעלים את אלוהים. לצורך ההגדרה, בהגדרת, זה אלוהים, מי ברא את העולם אלוהים? זה היד שלי ברא את העולם? לא, אם היא לא ברא את העולם, אז היד שלי העלים את אלוהים. או שזה אלוהים או שזה לא אלוהים. אם זה לא אלוהים, אז זה אומר שהיד הזאת היא קונטרה לקיומו של אלוהים. גם וגם. השאלה היא איך מסתכלים על זה, אם אתה מבין שזה ישות אחת, שזה גם וגם. נכון, אם אתה אומר שיש אלוהים, אתה בעצם הגבלת אותו, כי אמרת שיש אלוהים ולא אלוהים. בעצם הגבלת אותו. הרעיון הוא פשוט, גם הכלום, אז איך מעלימים כלום? על ידי ההפך שלו. כל דבר אפשר להעלים אותו על ידי ההפך שלו. איך מעלימים כלום? עושים מקום הזמן, והעלמנו את הכלום. לפחות העלמנו אותו חלקית, אוקיי? ומה האמת? מה היה לפני העולם? מה היה לפני הכלום? לא היה לפני ואחרי. כל מה שאתה מדבר עכשיו זה דיבורים כדי להסביר לשכל, אבל בעצם הכל היה תמיד בו זמנית. גם הכלום הזה, גם ההפרדה, גם החיבור של הזמן. הכל היה זה לא מספיק טוב. בהגדרה שאומרים היה זה לא מספיק טוב. ההבנה שזה אחד היא התשובה. ההבנה שהיש והאין הם ישות אחת, זה השכל היחיד שבו נגמרת לך השאלה. אם אתה תחקור מספיק טוב כל דבר בעולם, אתה נסה להבין מה הוא, בסוף תגיע למקום וזמן, ולמה גם המילה, ואם תגיע למקום וזמן ותבדוק מה זה מקום וזמן, תגלה שזה, מה זה מקום וזמן? ההפך של מקום וזמן. מה זה ההפך של מקום וזמן? כלום. דבר שלא נמצא בשום מקום ולא נמצא בשום זמן, הוא כלום. ועכשיו תבין שהכל זה אחד. ואז בעצם לא היו שום תהליכים. אבל צריך להבין שזה אחד, זאת אומרת שהכל אחד, אחד מוחלט, זאת אומרת כל מה שנכון לגבי הכלום נכון לגבי היד הזאת, וכל מה שנכון לגבי היד הזאת נכון לגבי הכלום. מה החיוך? מה פשר החיוך? שאתה מתעקש להגיד שהכל אחד, שבעצם זאת ההבנה המשמעותית ביותר, שיוסי הזאת, שהכל אחד, שאז אין כלום, בכלל. עכשיו, אחת הטעויות הכי נפוצות בעולם, אנשים מחפשים מנהיג ללכת אחריו. מחפשים. וכשהם מחפשים, אולי אמרתי את זה כבר פעם, מחפשים מישהו שיראה חיצונית שהוא רוחני. אבל העניין הוא שאם מישהו אתה רואה עליו כלפי חוץ שהוא רוחני, אז הוא לא רוחני. למה? כי אם הוא באמת היה, מה זה אדם רוחני? בנם שמתעסק ברוחניות. אבל אם הוא עדיין מתעסק ברוחניות, אז הוא לא רוחני. כי הוא עדיין עושה הפרדה בין רוחניות לגשמיות. גם להפך, בן אדם אומר, אני גשמי, לא מעניין אותי רוחניות. אם אתה גשמי, אני רואה אותך נהנה בצורה גשמית מדברים רוחניים. אתה לא מספיק גשמי, כי אם היית ממש גשמי, אז היית מסוגל ליהנות מכל דבר. כל דבר היית נהנה ממנו. אם אתה כל כך גשמי. אתה אומר, לא, זה רוחני, אני לא יכול ליהנות מזה. אתה לא מספיק גשמי. אותו דבר רוחני. רוחני לא יכול ליהנות מהגשמי. עכשיו מה שאני בעצם בא לומר, יש פה עניין שלא רואים אותו. כי בחיצוני, האמת נראית כמו שקר. האחד נראה כמו שניים. האושר נראה כמו סבל. כלפי יש פה שני דברים שקיימים בו זמנית. גם יש לנו את המקום הזה, וכל אחד זה תודעה נפרדת, וגם יש לנו חיבור באחדות מוחלטת. זה כל כך אחד, שזה אפילו לא קיים. זאת אומרת, כי... זה לא רק שהמקום מחבר אותם, כי אם המקום מחבר אותם, אז הם עדיין נמצאים בנקודות אחרות במקום, זה עדיין לא אחד. אם נגיד, מה אתה אומר? אתה אומר, אוקיי, כל הדברים האלה מחוברים, איך הם מחוברים במקום? אבל זה עדיין לא אחד מוחלט, כי זה עדיין כל אחד במקום אחר. האחד המוחלט זה מה שיש מחוץ למקום, האין מקום, ששם
גם אתה לא יכול להגיד שכל אחד במקום אחר, כי זה לא נמצא בכלל. והרעיון הוא שזה אותו דבר גם ברמת החוויה. זאת אומרת, בסופו של התהליך, לגבי היציבות הרגשית, בסופו של דבר אתה גם וגם. אתה גם בנפרדות וגם באחדות בו זמנית. כי שני משות אחת, זה הסוף. וזה כל הזמן מעצים את עצמו יותר ויותר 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 ויותר. דבר. זאת אומרת, ברגע שדיברנו בהתחלה על אושר תלוי, תלותיות רגשית. לא, על אושר תלוי. אוקיי. לא תלותיות רגשית, זאת אומרת... יש לך אושר תלוי בסיבה. אושר שלך תלוי בסיבה, זאת אומרת, האושר שלך יכול להיות תלוי בכלב, יכול להיות תלוי בזוגיות, בכסף, בקריירה, במה שאתה לא רוצה, כאילו, כל דבר שהוא חיצוני, זה אושר תלוי. אין דבר שאם נגיד אתה... כל דבר שאתה חושב שהוא טוב. כן, אתה אוהב ללכת לים ופתאום אתה הולך עובר לגור בירושלים, יכול להיות שאתה תהיה מבואס. תזכור שמצד האמת גם הבריאות שלך זה אושר תלוי. גם הבריאות? הכל, הכל. הכל. אז גם עצם זה שאתה כביכול זורם ואתה ממשיך את החיים ואתה לוקח כלב נגיד, או שאתה נכנס לזוגיות, שזה לא סותר אחד את השני. אוקיי. עדיין אתה צריך לזכור שתחושת הטוב שאתה חווה בתוך העוצמה של תחושת הטוב. זאת אומרת, בתחושת הטוב יש לזה עוצמה רגשית מאוד גבוהה. קטור של לזכור זה לא מספיק טוב. להבין. אם אתה צריך לזכור, אתה עדיין מתאמץ. ברגע שאתה מבין, אז אתה גם לא צריך לזכור. אתה צריך להיות שם. כן. כמו שאתה לא צריך לזכור שאתה קיים. בפורמלי, למרות שהרבה פעמים אנשים צובדים לעצמם כדי לדעת אם הם קיימים, ואומר, אני ער, אני ישן, צריך לבדוק אם הוא קיים. לא, ההבנה שבעצם, ההבנה הזאת היא מתנה. ההבנה עצמה. אם נפל לך הסימון, כן. וזה נכנס לך לתוך השכל, אין לך... הוא נפל לו הסימון לגמרי. לא. לגמרי, לא, אנחנו לגמרי נפסור. אם הוא לא לקח את זה קשה, אז יש פה... לא, אני אמרתי לעצמי כאילו מראש, וואלה, איך כאילו כיף לי איתו וסבבה ונעים לי איתו, ושבא בן אדם, פשוט אמרתי לו, רק תגיד לי איך קוראים לכלב, הוא אמר לי איך קוראים לכלב, כך. אוקיי, בואו נדבר על ימי הולדת. אין לי יום הולדת. אז מה שקורה, אחד הדברים הכי נחמדים באליסה, ידידתנו, שחיה בארץ הפלאות, למרות שהיא לא קלטה, כי גם פה זה ארץ הפלאות. איך מתחיל אליסה? אליסה מתחיל, סתם בסרט המצויר שלו מתחיל, שהמורה שלו אומרת לה, מה את מתעסקת בשטויות? מה את מתעסקת בשטויות? כי אומרת לה, תראי, זה משעמם אותי הספר הזה, משעמם אותי, אין בזה תמונות, אין בזה זה. אומרת לה, אליסה, לא בכל דבר יש תמונות. זה בעצם אנלוגיה לבן אדם, שהחיים משעממים, כאילו, אתה יודע, מה יש פה? כאילו, מה עושים פה? מה העניין? שים, ככה, ככה, כאילו, מה... כאילו, הכל מת כזה, כאילו, אין פה איזה... אתה בסדר, נו, אז תלך לפה, תלך לשם, כאילו, אבל מה קורה כאן? כאילו, איפה ההתעוררות? ואז המורה שלו אומרת, למה את שטויות? אז אני אסתה פתאום נופל לה, שימו, אומרת, שטויות? זה מה שאני רוצה. אומרת, בעולם שלי יהיה רק שטויות. ואם יהיה רק שטויות, זה מילה אתה מבטיח, היא אומרת, כל מה שהוא כן יהיה לו, כל מה שהוא לא יהיה כן. הבעלי חיים ידברו, הכל הפוך יהיה. זה מגניב, למרות שמצד האמת, גם אם הכל הפוך, זה גם כן משעמם, כי מה זה משנה? זה הפוך, אז אתה חושב שעכשיו בעולם הכל היה הפוך. אז זה היה מגניב קצת, אבל אחר כך זה היה משעמם עוד פעם. אז מה מעניין? מה מעניין? מעניין כשזה בו זמנית גם וגם. למה ולמה ולמה? מה הסיבה? מה ההבדל? כי אתה יכול להגיד לא, אבל גם אם הכל זמנית גם וגם, זה גם כן בסוף משעמם. לא, יש הבדל. כי אם נגיד בעולם שלנו, לדוגמה, נגיד שבן אדם אומר, משעמם לי להיות בן אדם, אני רוצה להיות בעל חיים, אוקיי? עכשיו נגיד שיהיה בעל חיים, זה הפוך, אבל זה גם משעמם אותי, הוא יגיד, טוב, אז אני רוצה להיות בן אדם. אתה רוצה להיות עשיר, אתה תהיה עשיר, תרצה להיות עני, תהיה עני, תרצה להיות עשיר, זה לא משנה, כאילו, תמיד תחפש את ההפך. עכשיו, אם אתה מגיע לקצה, אתה תמיד רוצה את ההפך. נגיד המלכים, הם היו תמיד מתחפשים לאנשים עניים, לראות איך זה להיות עני. כי אתה תמיד רוצה לחוות את הצד השני, כי אתה יודע מה בצד השני. ובסופו של דבר הכל משעמם. הדבר היחיד שהוא לא משעמם זה הדבר שאתה לא מבין אותו. נגיד קסמים, מה הדבר הכי יפה בעולם? קסמים, למה קסם זה כל כך יפה? כי אתה לא מבין אותו. ניסים. נכון, ניסים, קסם ונס אותו דבר.
אבל מתי זה מתחיל לשעמם אותך הקסם? כאשר אתה כבר כאילו מבין אותו. כשאתה מבין אותו, הוא כבר לא מעניין אותו, הוא כבר לא מרגש אותך יותר. אבל יש קסם אחד שהוא לעולם לא נגמר, זה הקסם של המציאות. עכשיו, לאחרונה היה את המופע של ה... ואחר כך אנחנו צריכים לחזור, להסביר על אליסה, על נושא ימי הולדת. התחלנו משם הרי. לאחרונה ראה את הנושא של בשמיים את המטאורים. כן. עכשיו, אנשים הם אומללים. למה הם אומללים? כאילו, למה, אני נגיד שאני רואה בנאדם שמח, אני מרחם עליו. כשאני רואה בנאדם עצוב, אני שמח בשבילו. למה? אני אומר, אם הוא עצוב, אולי הוא יקבל שכל להבין שהכל טוב. אם הוא שמח, אני מרחם עליו. למה? כי אני אומר, תראה איזה מסכן הוא, שהוא צריך סיבה כדי להיות שמח. כאילו, הוא כל כך מסכן, כאילו, העולם כל כך טוב, למה אתה צריך סיבה כדי להיות שמח? כאילו, למה? עכשיו, נגיד הנושא הזה, נגיד של המטאורים, אנשים נגיד התלהבו, מטאורים, מטאורים, מטאורים. עכשיו, מה הם בעצם מתלהבים? מתלהבים איזה מופע זיקוקי דינור, כאילו, תעשה זיקוקי דינור יותר גדול, כאילו, מה מלהיב אותם פה? אבל מצד האמת, העולם שלנו, אם בן אדם מתבונן, הוא הרבה יותר יפה מכל דבר שהפעם, מכל דבר שהפעם ראית. עכשיו, קודם כל זה נכון, גם ברמה הפשוטה. זאת אומרת, אם נגיד תיקח טיפת מים אחת, ותיקח את המיקרוסקופ, ותסתכל עליה לעומק, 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 אתה תראה דברים יותר מדהימים מאשר, מאשר מופע קסמים בשמיים. זה קודם כל כעיקרון. נכון או לא נכון? טיפת מים תיקח, תסתכל על האטומים שלה, איך הם זזים, על האלקטרונים, איך זה נעלם, איך זה בא, איך זה פה, שם, זה הרבה יותר יפהפה מאשר הזיקוקים בשמיים. אבל גם זה בסוף משעמם. גם זה אפילו משעמם. למה? כי כל דבר שאתה יכול להבין אותו בשכל שלך, הוא סופי, הוא ישעמם אותך. אתה מבין אותו וזהו. אבל יש דבר אחד שהוא אינסופי, ההבנה של הדבר והיפוכו. ברגע שזה דבר והיפוכו, אתה לא יכול, אתה גם מבין את זה וגם לא מבין את זה בו זמנית, לכן זה אף פעם לא משעמם. זאת אומרת, המופע קסמים הגדול ביותר זה הדבר והיפוכו. שאתה גם מבין את זה ברמה כלשהי, אבל אתה גם לא באמת מבין את זה. אם היית מבין את זה בשלמות, זאת אומרת, המזל שלך זה שאתה טיפש. כי אם היית חכם מוחלט והיית מבין את האחדות באופן מוחלט, זה גם לא כבר לא מעניין. עכשיו, בגלל שיש לנו גם את הטיפשות שלא מבינה את האחדות וגם את האחדות, לכן נוצר העניין. כי אתה גם קצת מבין וגם לא מבין עד הסוף. זה הרעיון. לכן, גם אליסה, שהיא חשבה כל דבר יהיה ההפך, אז בהתחלה זה עניין אותה, אבל אחר כך כאילו זה עוד פעם הופך להיות משעים. עכשיו, בכל מקרה, מה שקורה אצל אליסה באחת מההרפתקאות שלה, שזה, האמת, זה נושא שיחה בפני עצמו, אליסה הזאת, אבל מה שקורה שמה, שהיא פתאום מגיעה לאיזה מסיבת יום הולדת, לאיזה מסיבה. ואז היא שואלת, מה חוגגים פה? אז אומרים לי, אנחנו חוגגים היום מסיבת אין יום הולדת. זאת אומרת, מה זאת אומרת מסיבת אין יום הולדת? אומרים לה, תראי, בן אדם, יש לו יום אחד שהוא נולד. בן אדם יש לו יום אחד שהוא נולד. ואז מה חוגגים? ואז מה? ואז יש לו יום הולדת. אבל אנחנו חוגגים אין יום הולדת. ואז הוא אומר לה, את יודעת, היום יש לי אין יום הולדת, ואני חוגג את זה, אומרת, ואז הוא אומר, גם אני יש לי אין יום הולדת. ואז היא אומרת, וואלה, גם לי יש אין יום הולדת. היא אומרת, וואלה, איזה עולם קטן, תראי, לכולנו יש שם אין יום הולדת. עכשיו, מה העניין של ימי הולדת? מה העניין של ימי הולדת? ימי הולדת זה אחד מהביטויים של האומללות של בני האדם בעולם. בני האדם אומללים. הם לא נהנים מהחיים. קודם כל, מתחילים את זה לא נהנים מהחיים. למה לא נהנים? כי לא מבינים למה אני חי. לא מבין למה הוא חי, אז הוא לא נהנה. עכשיו, בגלל שהוא לא נהנה מהחיים, אז הוא צריך להמציא סיבה מה המשמעות של החיים, כי הוא לא נהנה, לא טוב לו. צריך למצוא איזה משהו, איזה משהו בעל משמעות. אז מה הוא ימציא? מה הוא יגיד שהמשמעות של החיים? החיים. למה אתה חי? כדי לחיות. אוקיי. כאילו, למה אתה סובל? כדי לסבול. כאילו, טיפש. מישהו לאחרונה שאל אותי, מה תכלית החיים? אמרתי לו, לסבול. אמר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, עובדה שכולם סובלים כי הם רוצים לחיות. אם אנשים לא רוצים לחיות, הם מתאבדים ולא סובלים. זאת אומרת, שמה הסיבה שאתה, מה המטרה של לשמת החיים? כדי שתסבול, כי אם לא היית רוצה לחיות, היית סובל. למרות שגם אחר כך אתה תסבול, כי אתה, עצם הקיום הוא הסבל, זה לא קשור אם אתה חי עם גוף או בלי גוף. על העיקרון, זאת אומרת, לא משנה אם אתה עם גוף או בלי גוף, עצם זה שאתה קיים לסיבת הסבל. אבל כעיקרון, אנשים הפכו את החיים למשמעות. עכשיו, ברגע שילד נולד, עכשיו, מה עושים? בן אדם אומר, אני רוצה להביא ילדים בעולם, עושה טיפולי פוריות, ולהביא ילדים. זאת אומרת, למה הוא רוצה ליצור חיים? שזה גם כן סוג, בפרספקטיבה שלנו, זה סוג של שטות. הרי אתה יוצר משהו שאתה יודע שהוא הולך להיעלם. זאת
אתה כאילו יוצר משהו שמראש אתה יודע שהוא הולך להיעלם, כאילו מה אתה כל כך אובססיבי להשיג דבר שאתה יודע שלוקחים לך אותו, כאילו מה, זה לא, לא רציונלי כאילו. אבל בכל מקרה אנשים כאילו עושים אישו מאוד רציני סביב החיים, עוד פעם, כי הם לא מבינים מה טוב בחיים, אז הם צריכים להגיד שהחיים עצמם כאילו זה ה... אז ברגע שהילד נולד, זה קודם כל הישג גדול, הבאנו עוד חיים לעולם, מה הבאת עוד חיים לעולם? גרמת לו עוד מישהו למות. למרות שצריך לזכור, כי מהצד השני של החיים יש את המוות. עכשיו מאוד יכול להיות שכשמישהו נמאס לו שם לחיות, אז הוא מתאבד ונולד. תבין? וכאילו כמו שפה נזכור, כי מהצד השני של החיים יש את המוות. עכשיו מאוד יכול להיות שכשמישהו נמאס לו שם לחיות, אז הוא מתאבד ונולד. תבין? וכאילו כמו שפה נגיד אומרים, וואלה הוא התאבד, יכול להיות שם כשמישהו מחליט לחזור לפה, אז הוא וואלה הוא בחר להתאבד. זה בדיוק הפוך, זאת אומרת, כשמישהו פה מת, אז הוא וואלה, מישהו שם נולד. זאת אומרת, וואלה, תראה, וואלה, עוד אחד יצטרף אליך. יש לנו פה כאילו חיים ומוות, זה כאילו תמיד חיים ומוות, חיים ומוות. עכשיו, תחשוב שהישויות, פה יש ישויות עם גוף, ויש ישויות גם בלי גוף. בוא נלך להסבר הזה. זה כבר הסבר, כאילו, אתה יודע, כמו שגלגול נשמות או משהו כזה? לא, זה לא גלגול נשמות. בוא תסתכל, עזוב, נניח שאין גלגול נשמות, בוא תסתכל על מציאות יש בתוכה חיים ומוות. עכשיו, שניהם, מצד האמת, שניהם שווי כוחות. מי החליט שחיים יותר טוב ומוות? מי החליט את זה? מי החליט את זה? כאילו, כל הדברים בעולם, יש להם התחלה וסוף. נגיד, עונות השנה, יש לך קיץ וחורף, כל אחד זה, מי החליט מה יותר טוב? אתה יכול להגיד, המוות של הקיץ זה החורף. המוות של החורף זה הקיץ. מי מחליט מה יותר טוב? מי מחליט? לא, בסדר. אני חושבת לנסות להסביר לו פשוט יותר, כאילו יש את החיים, אוקיי, עד שאתה מת אתה עם תודעה, כשהגוף מת חוזר לאדמה נשארת התודעה של האדם, אוקיי? אם אני טועה במה שהסברת אז תגיד לי. עכשיו התודעה הזאת שנשארת בלי גוף היא תחזור לגוף, וכשהיא כתודעה ומחליטה לחזור לגוף, לגוף של תינוק, כי התודעה לא נעלמת, הידיעה שהייתה על הבן אדם, אז הם אומרים שמה בתור אישויות בלי גוף שאולי הוא יתאבד. זאת הכוונה שלו, שיתאבד. הבנת? בוא נגיד לך משהו פשוט לגבי נגיד לנושא של חיים אחר המוות, בסדר? אתה יודע שאתה קיים? כן. אבל אתה יודע שאתה קיים. עכשיו, יש שתי אפשרויות. או שהתודעה לא חלק מהגוף שלך, או שהיא חלק מהגוף שלך. יש עוד אפשרות? לא. אם היא לא חלק מהגוף שלך, זאת אומרת שנגיד נחתוך האצבע, אתה עדיין יודע שאתה קיים. כן. אז אם נחתוך, אתה יודע שאתה קיים. אז אם נחתוך, אז גם ניקח את הגוף, אתה יודע שאתה קיים. כי אם התודעה היא לא חלק מהגוף, אז זה לא משנה אם יש גוף, אין גוף, היא קיימת. נכון? נכון. עכשיו, בוא נניח על הצד השני. בוא נניח שהתודעה היא כן חלק מהגוף. נגיד, לא, אין תודעה עצמאית. התודעה זה המוח. לא. נניח, בוא נניח על הצד ההפוך. הרי אם נגיד שהתודעה היא מחוץ לגוף, היא לא קשורה לחומר. התודעה היא לא מחוברת לחומר, או שהיא מחוברת לחומר או שהיא לא מחוברת לחומר, כאילו, או שקיומה תלוי בקיומו של החומר או שלא. אם קיומה של הישות שלך שאומרת אני לא תלוי בחומר, אוקיי? אז ממילא מצד ההיגיון, יכול להיות שכשהחומר נעלה, משתנה היא נעלמת, אבל בהיגיון, זאת אומרת, למה שהחומר ישתנה, למה שהיא תעלם? כאילו, מאיזה סיבה? זאת אומרת, הרי היא לא תלויה בקיומו של החומר. בהנחה שהיא לא תלויה בקיומו של החומר, אז גם אם ניקח לך את הגוף, עדיין אתה תהיה קיים בלי גוף. אוקיי? אבל בוא נניח לצורך העניין שאין תודעה מחוץ לגוף, שיש רק חומר. מה שלא רואים לא קיים. בסדר? יש רק חומר. עכשיו, מה זה בעצם אומר? שהתודעה היא מלובשת בחומר. זאת אומרת שלחומר יש ישות, זאת אומרת שהחומר עצמו יש לו תודעה. אז גם לשולחן יש תודעה. אז קודם כל נכון, זה אומר שגם לשולחן יש תודעה. למרות שאז אתה צריך לשאול, רגע, אם יש תודעה לחומר, אז לאיזה אטום במוח יש תודעה? נגיד שאתה אומר שהתודעה היא החומר. אז רגע, אם נגיד המוח שלי היה בגודל אחר, אז הייתה לי תודעה אחרת? אז מה, הרי זה רק הבדל בכמות האטומים. אז כאילו מה, איזה אטום מתוך כל האטומים אומר את המילה אני? בכל אטום יש תודעה משלו. אז מה, יש כמה אני? רגע. אין לו שום חלק בתודעה. שנייה רגע, לא, אבל הנושא פשוט, אני לא רוצה כזה, אבל הנושא פשוט שגם אם התודעה היא מולבשת על החומר, גם אז זה אומר שגם אם החומר ישנה את הצורה שלו, עדיין תישאר התודעה. זאת אומרת, גם אם נגיד שהתודעה היא לא נפרדת מהחומר,
אלא היא ארדקודד מוטבעת על החומר, אז זה אומר שכשהחומר ישנה את התשואה שלו, עדיין תישאר תודעה, כי התודעה היא חלק מהחומר. עכשיו, אתה יכול להגיד שחומר, נגיד, שתודעה, נגיד, ניקח גוף של בן אדם, נחתוך אותו לחתיכות. בסדר? הוא לא יכול לדבר, לא יכול לזה. אבל אתה יכול להגיד, עדיין התודעה קיימת, אלא מה, שהיא לא יכולה לבטא את עצמה כי החומר שלה מוגבל, נגיד. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד שהתודעה היא ישות שהיא לא יכולה להיעלם, כמו שחומר לא יכול להיעלם. אתה יכול לשנות את הצורה, אתה לא יכול להעלים אותו. אין אפשרות להעלים אותו. גם אם ממש תרצה, גם בתוך חור שחור, מה שנקרא, בחלל, גם שם זה לא נעלם. למרות שאמרו נעלם, זה לא נעלם. אתה לא יכול לראות את זה. אתה לא יכול להגדיר את זה, אבל זה גם לא נעלם. עדיין יש שם משהו. יש תופעה שנקראת חורים שחורים שהם כאילו בולעים אנרגיה ולא פולטים אותה. אבל הם לא באמת בולעים אנרגיה. ביחס ליכולת שלך למדוד אנרגיה, הם בולעים את האנרגיה. אבל מצד האמת, הרי משהו לא יכול להיות שחור שחור לפני ואחרי אין בו שום שינוי. בטוח שיש שם איזה שינוי כלשהו. זאת אומרת, אתה לא יכול לחוות את זה, אתה לא יכול לנוע יותר מהאור. ואז להיכנס לתוך החור השחור ולראות מה קיים שם. אבל בכל מקרה ראינו ששום דבר לא יכול להיעלם. כאילו אתה לא יכול להיעלם חומר, אתה לא יכול להיעלם תודעה. עכשיו, אבל גם בלי להיכנס לנושא הזה, מה שזה בעצם אומר שהתודעה שלך קיימת לנצח. יכול להיות שאתה מאבד את הזיכרון, יכול להיות ככה, יכול להיות ככה, אבל קיימת לנצח, כי היא קיימת. היא לא יכולה לא להיות קיימת. משהו שהוא קיים, אתה יכול רק להחליף לו צורות, אתה לא יכול להעלים אותו. אין אפשרות להעלים אותך, אתה לא יכול. כמו שהמציאות לא יכולה להיעלם. אתה יכול לשנות אותה, אתה יכול להעלים את המקום, אתה יכול להעלים את הזמן, אבל המציאות תהיה קיימת. כאילו יהיה משהו. אז בעצם זה אומר שהמוות לא קיים. נכון, מוות לא קיים. יש שינוי צורה. לצורך העניין כן קיים מוות. תסתכל, אתה רואה? יש עכשיו אליעד, עכשיו יש אליעד חדש, כי עכשיו שיניתי צורה. זה משנה צורות. איך אתה מקשר את התודעה לאין, והאם החורים השחורים זה לא כמו האין בעצם, מטאפורה למה שאיננו. וגם החיבור של תודעה לאין, או ששם גם לא קשור תודעה בעצם. בוא נתחיל בנושא של החורים השחורים. בעולם יש תהליך ראשון, שהוא החיבור של היש לאין. החיבור של היש של הנפרדות לבין האין של האחדות. זה התהליך הראשון. כאילו כל התהליכים הם קיימים בתוך התהליך הזה. עכשיו התהליך הזה בא לידי ביטוי בהרבה תהליכים, והתהליך של החורים השחורים בחלל, כאילו כי אנרגיה היא תמיד שומרת על עצמה, כאילו אנרגיה רק יכולה להחליף צורה, אבל בחור השחור היא מעלימה, היא נעלמת. זה בעצם ביטוי של היש שנעלם בתוך האין. אוקיי, זאת אומרת התהליך של אנרגיה שנעלמת בתוך חור שחור הוא ביטוי של יש שנעלם. כי זה לא הגיוני, כי הרי, תבין, כן. כאילו, עכשיו, אבל, גם חור שחור הוא משהו, כי גם הוא תופס מקום. נכון. נכון שהוא לא תופס לך אנרגיה, נגיד שהוא לא תופס כל אנרגיה. כל דבר שיש לו הגדרה הוא משהו. כל דבר שישנו הוא משהו, כל דבר, המקום עצמו הוא משהו, כן. חור שחור נמצא בתוך מקום, כן. אז גם הוא משהו, המקום עצמו הוא משהו, גם אם לא יהיה חור שחור, גם יהיה ריק. גם אם פתאום הכל ייעלם ולא יהיה חורים שחורים ולא יהיה כלום. יהיה מקום ריק, יהיה מקום חסר אנרגיה. עדיין גם המקום הוא משהו. עכשיו, ולכן, אם אתה תעשה את האנלוגיה יותר מזה, אז גם את המקום כולו אתה יכול להטביע, להעלים אותו בתוך האם, בתוך מה שהיה לפני הזה. עכשיו, לגבי התודעה, איך זה קשור לתודעה? התודעה זה כאילו סוג של עוד פעם אינטראקציה, כי אתה כאילו יכול להגיד, הגוף, מי מנהל את הגוף? התודעה. התודעה כאילו מנהלת את מנהלת את הגוף. אז אתה כאילו יכול להגיד, האם הוא מנהל את היש. מה זאת אומרת? בואו ניקח דוגמה. האם הוא התודעה של היש. כן, בפרספקטיבה מסוימת. כאילו, מה הגוף של אלוהים? לאלוהים יש גוף ויש לו דמות הגוף. מה הגוף שלו? העולם. זה הכלום. זה הגוף שלו, זה לא הוא, זה הגוף שלו. הכלום בעצם כביכול מנהל את הכל. נכון, למה? כי מה הגדרתו של הכלום? הכלום לדוגמה הוא הסיבה הראשונה. הסיבה הראשונה היא כלום. היא חסרה, אין לפניה כלום. זאת אומרת שהסיבה של הסיבה הראשונה זה כלום. בכל, הראינו שהכוח שמניע את הכל הוא חייב להיות מחוץ להכל. כן. והכל זה מה שישנו. אז מה נמצא מחוץ לכל מה שישנו? מה שאיננו. אבל לפני מה שאיננו כן גם היה יש, כי אחרת זה אינסופי. לפני מה ש... עד שמבינים שיש ואין זה תמיד היה נצחי. אבל זה עדיין, אז ברגע שמבינים שהיש ואין הם אחד, אז נוצר לנו עוד פעם יש ואין.
יש לנו יש נפרדות ויש לנו אין אחדות, בסדר? כאילו מלא דברים ועין אחד, נפרדות ואחדות. עכשיו הבנו שזה אחד, אבל בזה עצמו יצרנו עוד פעם נפרדות ואחדות, כי מה אמרנו? אמרנו שהיש והאין המחוברים זה אחדות, והיש והאין נפרדים זה נפרדות. זה תמיד יהיה, כל דבר שלא נגדיר אותו הוא תמיד יהיה, גם שאנחנו רואים שהכל אחד, שהנפרדות והאחדות זה אחד, עדיין עשינו נפרדות. לא משנה, עדיין עשינו נפרדות. מצד האמת, תמיד אנחנו עושים נפרדות. כל הגדרה של דבר, כשאמרנו שיש ואין הם אחד, גם זה נפרדות. אבל יש את הדבר שהוא לא מוגדר, גם שאמרת שהוא לא מוגדר, זה גם נפרדות, כי אמרת שהוא לא ברגע מוגדר. ברגע שאני מדברת עליו, אבל בהוויה עצמה... זה גם נפרדות, כי את לא בהפך. לא משנה, כל דבר זה נפרדות. השאלה היא באיזה נפרדות אתה, האם אתה בנפרדות? מדברת עליו, אבל בהוויה עצמה... זה גם נפרדות, כי את לא בהפך. לא משנה, כל דבר זה נפרדות. השאלה היא באיזה נפרדות אתה, האם אתה בנפרדות רגילה או אתה בנפרדות שמכילה בתוכה עוד דברים. אתה יכול גם לאחדות לקרוא נפרדות. בכל מקרה, הראינו לגבי היש והתודעה והאין, שכאילו התודעה של היש הוא האין. זאת אומרת, הכוח שמניע את העולם זה האין, הכלום. ההוויה שמהווה את העולם. עכשיו, דרך אגב, אפשר לעשות הפוך. כי אפשר להגיד, לא התודעה, לא המוח מחליט לאדם מה לעשות, מה אפשר להגיד? לא להגיד, התודעה מחליטה למוח, המוח מחליט לגוף. בסדר, אפשר להגיד הפוך בכלל, למרות שזה לא יישמע הגיוני, אבל אפשר להגיד הפוך, אפשר להגיד לא. הגוף יש לו ישות עצמאית שהוא מחליט מה לעשות, וכשהוא מחליט מה לעשות, אז אתה חווה את זה בתודעה. מי מחליט, דוגמה, נגיד, פעם ראיתי מישהו לוקח כיסא לשבת עליו, אמרתי לו, שאלת את הכיסא רשות? אז מה זאת אומרת לשאול את הכיסא רשות? ואז דיברנו על העניין, אז אמרתי לו, אתה יודע, הוא אומר, לא, אני יכול להחליט לכיסא מה יהיה. אמרתי לו, אולי זה הפוך, אולי הכיסא מחליט מה יהיה, הוא רוצה עכשיו שתשב עליו ושתשב עליו. מי אמר שאתה מחליט אם לשבת עליו? אולי הוא מחליט אם תשב עליו. אומרת, הכיסא אומר, אני רוצה שהוא יושב עליי, ואז אתה יושב. איך אתה יכול לדעת שלו? יש לו מן הסתם גם כן תודעה של ה... איך אתה יכול לדעת שלו? הרי מה בן אדם אומר? אני יכול עכשיו לשלוט בדומם. אולי הדומם שולט בך, אולי הוא מחליט מה אתה תעשה. למה? כי הוא לא מדבר איתך? זה שאולי לא בא לה לדבר איתך. אולי הם מדברים ביניהם ורק אתה לא מבין את השפה שלהם. דרך אגב, ילדים קטנים, אין אצלם את ההבדל בין דומם למדבר. מבחינתם, לכיסא יש רגשות. אולי אל תרביץ לכיסא, זה כואב לו, מבחינתו זה הגיוני לגמרי. רק ברגע שהוא נהיה חכם, עוד פעם במרכאות, אומר, לא, מה זאת אומרת? הכיסא לא יודע, אתה בן אדם, אתה מבין, כן. באמת, אתה מאוד שונה מכיסא, האטומים שלך ושלו מאוד שונים. ואת התודעה שלך ושלו ממש רואים את ההבדל. הרי מה הקטע? הרי מה ההבדל בינך לבין דומם? מצד החומר אין הבדל, שניכם עושים אותו חומר. עכשיו מצד התודעה גם אין הבדל. למה אין הבדל? כי גם את התודעה שלך, אתה אומר, לא, אנחנו לא רואים ש... אם יש רק חומר, אז אין הבדל בינך לבין דומם. אין שום הבדל. עכשיו, אם יש גם תודעה, אז את התודעה שלך לא רואים, נכון? אז גם, אולי גם את התודעה של השולחן לא רואים. ואתה אומר, לא, אבל אני עושה פעולות. אם אני עושה פעולות, יש לי תודעה. זאת אומרת, שאם עכשיו השולחן נעזז, זה אומר שיש לו תודעה? מה? מי מחליט איפה הגבול שבין יש תודעה לבין אין תודעה? מי מחליט? מה, בגלל שמישהו החליט לעמוד כל היום, זה אומר שאין לו תודעה? נגיד, עושה בן אדם נולד, והוא נגיד נולד משותק. עכשיו, הוא כל חייו שוכב במיטה עד שהוא מת. אז מה זה אומר שאין לו תודעה? למה כלום לא זז? ואם הוא מתחיל לזוז קצת, יש לו תודעה? מי מחליט איפה נולד? תינוק שנולד, יש לו תודעה? הוא כמו דומם, מה הוא עושה? הוא שוכב, רק צורח, רק עושה רעשים, מה הוא עושה? הוא לא מפתח שום דבר, לא אומר שום דבר, אז הוא דומם? מצד אמת אין הבדל בין דומם לבין אדם, זה אותו דבר, רק אחד ככה ואחד ככה, אין הבדל. יש דבר אחר שמבטא את עצמו פעם בצורה כזאת, פעם בצורה כזאת. מצד האמת, אנשים לא אוהבים לשמוע את זה, אבל מצד האמת אין הבדל בינך לבין חתיכת זבל, בין פח אשפה. עכשיו אני אתן בקונטרה, אבל אין הבדל בין פח אשפה לבין אלוהים. מה זאת אומרת? הרי בסופו של דבר זה דבר אחד. מה ההבדל? יש דבר אחד שפעם אחת הוא מתבטא ככה, פעם אחת הוא מתבטא ככה, אין הבדל. ומצד האמת זה בכלל אחד עם השורש שלו. אין הבדל, אנשים נלחצים מזה, אבל אין הבדל. אני גיליתי שאני צ'וק. אין הבדל, אנשים לוקחים את עצמם יותר בידי ברצינות. עכשיו בואו נחזור לסיפור...
עכשיו, בואו נחזור לסיפור, לסיפור ימי הולדת. מה קורה בימי הולדת? עכשיו, אנשים החליטו שהתכלית של החיים זה לחיות. אז הם סובלים, כי כל מיני מפחדים למות, למרות שיש פה טיפשות רצינית. כי אתה מראש יודע שתמות, אז מה אתה כל כך מפחד? מישהו לאחרונה... למה? אני גיליתי היום שאני לא אמות. עוד יותר טוב, אז למה אתה... עוד יותר טוב. אם גילית שאתה לא תמות, אז בכלל מה... יש כאלה שמתבאסים מזה, אבל בסדר. למה? בסדר. כי הוא רוצה למות, הוא לא יכול. לא, אתה אמרת לי היום שבעצם... כי זה הכל נצחי, נכון. אלוהים נגיד לא יכול להתאבד, מה הוא יכול לעשות? כלום. נחיה חיי נצח. נכון, שאתה יודע לי ש... למרות שאתה יכול להגיד שבריאת העולם זה ההתאבדות של אלוהים. אלוהים לא רצה להיות קיים, הוא אמר, טוב, בוא נצמצם את עצמי, בוא נעלים את עצמי, בוא נברא עולם. בפרספקטיבה מסוימת זה נכון, כי הוא הסתיר את עצמו כביכול. רק בעצם הגוף הגשמי פשוט נרקב. כל מה שקיים, קיים. אתה יכול רק לשנות את הצורה שלו. יכול להיות שיום אחד אתה לא תדע. יכול להיות שבעוד אלפית השנייה אתה לא תדע שאתה קיים. ואין לך שום, אתה לא יכול לפתח את עצמך, אין לך תעודת ביטוח לזה. אף אחד לא יכול לפתח אותך או את עצמו שהוא ימשיך להיות קיים. לא על חיים, אף אחד לא יכול להבטיח שהוא יחיה. אתה יכול להגיע למצב הכרה שאתה לא יודע שאתה קיים? קודם כל, אם שאלת, אז כן. למה? כי זה קיים, אפשרות כזאת. אם יש יודע, אז יש לא יודע. קיים, למה לא? עכשיו, אתה יכול להגיד, האם אתה יכול לדעת ולא לדעת בו זמנית? אם שאלת גם כן כן. כמו בעליזה בארץ הפלאות, אתה יכול להיות קיים ולא קיים. היא לא באמת ברמת התודעה הזאת. אבל בואו נחזור עוד פעם, לא, כי לאחרונה נגיד מישהו, דיברנו על איזה מישהו שביקש נדבות לילדים. אז אמרנו לו, אוקיי, ומה, למה אתה צריך תרומה? הוא אומר, כדי שיהיה למה לאכול. אמרתי, למה אתה צריך שהם יוכלו? מה העניין? מה חשוב לך שהם יוכלו? מה זאת אומרת, הם יוכלו שלא ימותו? אמרתי לה, אני מבטיח לך שמותו בכל מקרה. כאילו, מה, ועכשיו, מה העניין? עוד פעם, גם אני שאני אוכל, אני רעב, אני אוכל כדי לא למות. אבל אני יודע שאני אמות. זה לא שאני באמת חושב שאם אני אוכל, אני לא אמות. נראית, לכן, גם אם לא יהיה לי אוכל, אני לא אלחץ מזה שאני הולך למות. כי מראש, גם כשאכלתי, ידעתי שאני הולך למות. יבואו בני אדם ויגידו שאין לך רגשות. מה זה אין לי רגשות? קודם כל, כי כל העולם מתבקר, זה אין לי רגשות. אז לך יש רגשות, אתה סובל, וכמו שמישהו בגיהנום יגיד, אתה לא סובל כמונו, בסדר, לא סובל כמוך, עוד יותר טוב. אבל זה לא נכון, קודם כל נכון, נניח שאין רגשות, קודם כל תמיד נניח שכן, אז מה הבעיה? לא, אין רגשות, אבל היא טוב. אבל העניין הוא פה אחר, קודם כל יש רגשות, השאלה בפרופורציה, וכמו שאני אגיד לאותו אדם, הפוך, לך אין רגשות, כי אתה לא מסוגל להבין שגם המוות זה טוב. לך אין רגשות, כי לי יש רגשות, אני גם אוכל. זה משהו שאני רוצה שיתחדד לי. אני גם אוכל כדי לא למות, אבל גם וגם בו זמנית אני אוהב את המוות כמו שאני אוהב את החיים. גם וגם. זה לא שאין רגשות. עד רבה יש טווח רגשי יותר גדול. אתה גם יכול להזדהות עם הרגש שאומר אני רוצה לחיות, ואם מישהו רעב אני אביא לו לאכול כדי לחיות. אבל גם מצד שני, אתה לא חסר רגשות ואומר לא, רק לחיות זה טוב. אתה לא חסר רגשות. הפוך, בנאדם שחושב שרק לחיות זה טוב, הוא חסר רגשות. מה אתה מזלזל כל כך במוות? אבל, כי זה רק שינוי צורה. אבל בנאדם שיש לו רגשות, הוא יודע לאהוב גם את הצד השני. להכין בתוכו גם את המוות וגם את ה... כן, זה מציאות אחת, זה מציאות אחת, זה לא שונה, מציאות אותו מציאות. כל ההפכים. כן, להכין את הסבל גם, את הריב של... זאת אומרת, הבן אדם הוא בעצם מסכן בזה שהוא כביכול... מצמצם את עצמו. לילדים אין מה לאכול, אז הוא כביכול חווה את הסבל שלהם, שהוא לא יכול בעצם להכיל את הסבל שלהם. נכון, שהוא לא מסוגל להבין שגם הסבל זה טוב, שהוא לא מסוגל להבין שבעצם אין סבל. הוא גם חווה את זה על עצמו, אתה צודק. הוא חווה את זה. הוא כביכול חווה את הסבל. אחד הדברים שהכי מלחיצים אנשים, לדוגמה, נגיד שהעולם שלנו לא יהיה חרב. עכשיו, אנשים, נגיד שאומרים שהעולם לא יהיה חרב, הם טיפשים. למה? סתם, בביטוי, אנחנו לא רוצים שהעולם יהיה חרב. בוא נציל את העולם. עכשיו, יש פה קטע של טיפשות, כי כשהוא אומר את המילה עולם, הוא באמת חושב שכדור הארץ זה העולם. כדור הארץ זה לא העולם. גם אם לא יהיה כדור הארץ, עדיין העולם יהיה קיים. אם אתה עכשיו תלך למפת הכוכבים, לא רק שאתה לא... כאילו אם עכשיו תסתכל, תעשה זום אאוט ליקום שלנו, תסתכל בחוץ. אתה רואה רק צד אחד שלו. אתה לא תראה את כדור הארץ בכלל. עכשיו, לא רק שלא תראה את כדור הארץ, קודם כל לא תראה את כדור הארץ,
אחר כך לא, קודם כל לא תראה את עצמך, אחר כך לא תראה את כדור הארץ, אחר כך לא תראה את, את, את המערכת השמש, ואחר כך לא תראה את הגלקסיה שלנו, ואחר כך לא תראה את הצביר כוכבים שלנו. זאת אומרת, בסופו של דבר אנחנו פחות מכלום בכלל בכל הבלגן הזה. אנשים כל כך נלחצים רק שכדור הארץ לא יחרב. לא יחרב, אז נגיד שהוא יחרב, אז, אז לא, בכל מקרה במפה לא יראו שום שינוי. כי זה פחות מכלום היקום שלנו, כאילו, הכדור שלנו, מה זה? כאילו זה לא... אתם נלחצים, נלחצים. נותנים לזה חשיבות, כי אנחנו קטנים. בדיוק מאותו סיבה שנותנים חשיבות לימי הולדת. מה לחזור פעם לסיפור הימי הולדת? אז בקיצור, אנשים, ורק שתראה איך, רק שתראו איך הכל מתחבר, הכל מתחבר, הכל מתחבר. עכשיו, מה קורה בעצם? בימי הולדת אנשים החליטו שתכלית החיים זה החיים. ככה החליטו, ואז שילד נולד, כולם שמחים, הנה עוד אחד נולד, ונולד ונולד. למרות שאמרתי שמהצד השני יכול להיות שמהצד של המוות, אם נסתכל על זה מהצד של המוות, עוד אחד מת לנו, עוד אחד עזב אותנו. כולם שמחים, הנה עוד אחד נולד, ונולד ונולד. למרות שאמרתי שמהצד השני יכול להיות שמהצד של המוות, אם נסתכל על זה מהצד של המוות, עוד אחד מת לנו, עוד אחד עזב אותנו. מהצד ההפוך של הבלי גוף, של האין צורת חיים, לאו דווקא פואנטה של יש גוף ענוף, כאילו יש לנו מוות וחיים, כאילו יש לנו מחזוריות, מוות חיים, מוות חיים, מוות חיים. אז אתה יכול, כאילו, אז אתה יכול להגיד שזה לידה, שהוא חי זה לידה, ואתה יכול להגיד לא, זה מוות, כאילו הוא מת ביחס למוות. זאת אומרת, אתה יכול להגיד שהפוך, אתה יכול להגיד שכשהוא נולד הוא בעצם מת מהמוות, וכשהוא ימות הוא בעצם נולד אל המוות. זה הפוך בכלל. בכל מקרה, כשבאדם נולד, אנשים כאילו מאוד שמחים שהוא נולד. ועכשיו, בגלל שהם שמחים שהוא נולד, מבחינתם, הם רואים את זה כהישג. לכן בעצם הם חוגגים לו, שאומרים, הופ הופ טרללה, גדלת בשנה. למה? כאילו אומרים, וואלה, איך הצלחת? כי הם בעצם חווים כהישג. בעצם הרעיון של הימי הולדת, זה בעצם ההישגיות. כי מאחר שתכלית החיים זה לחיות. אז אם הצלחת לחיות, הצלחת לשרוד פה עוד שנה בגיהנום איתנו, למרות שגם בצד השני זה גיהנום, זה לא משנה, אתם משתקעים זה גיהנום. אלא אם כן אתה מביא שהכל אחד, שאז זה לא גיהנום. אבל בעיקרון, כאילו, מאחר שמתייחסים לעניין של החיים כאל הישג גדול, לכן כאילו חוגגים לך את היום הולדת. כאילו, וואלה, איך הוא הצליח לחיות עוד שנה? אבל זה לא, אבל זה לא משמעותי עכשיו. עכשיו, הקטע שאין שום תכלית אחרת, מה הוא יגיד? עכשיו, למה בן אדם קם בבוקר לעבוד? בשביל לחיות, למה הוא אוכל? הרי אם בן אדם לא היה, אם בן אדם אומר לא אוכפת לחיות על עבוד, הוא לא מתאמץ כל כך הרבה. זאת אומרת, כל המאמצים שלו, עכשיו, באמת, מצד האמת, בן אדם צריך ליהנות ממה שהוא עושה. בן אדם צריך, אם בן אדם נהנה מכל דבר ודבר, אז הוא לא מתאמץ כדי לחיות. הלחיות זה רק תירוץ למה ליהנות. בן אדם צריך שתהיה לו, נגיד שבן אדם רוצה לשחק משחק, אוקיי? הוא צריך להמציא סיבה. בוא נמציא את הסיבה. אז בעצם המהות החיים צריכה להשתנות מלחיות בשביל לחיות, אבל לחיות בשביל ליהנות. קודם כל נכון, אבל אני אומר, גם המטרה לחיות... לא ליהנות בשביל לחיות. תראה, בן אדם לדוגמה נגיד, נגיד לדוגמה בן אדם נגיד רוצה לנשום אוויר, ללכת בערב לנשום אוויר, אז מה הוא אומר? הוא אומר, אז הוא אומר, בוא נקפוץ למישהו, למרות שמה שהוא מחפש זה לא את המישהו, הוא מחפש את הללכת בדרך, נכון? הרבה פעמים כאילו זה קורה. שהוא לא אכפת לו מהמישהו, הוא אומר כאילו אני רק בא לי ללכת ולא בא לי ללכת סתם, בוא נלך למישהו. בוא נקפוץ לאיזה מישהו בעצם. ומה בעצם קרה פה? הוא הציב מטרה בשביל הדרך. זאת אומרת, המטרה היא משרתת את הדרך. ההנאה היא בדרך, היא לא במטרה. עכשיו אותו דבר פה, המטרה של החיים, המטרה לחיות זה רק בשביל הדרך. כדי שתוכל ליהנות מההרפתקאות של החיים, אז בוא תגיד שלחיות זה טוב. הוטבע בך הרצון לחיות, אבל תיקח אותו בפרופורציה. כאילו תבין שהוא רצון שבכל מקרה יום אחד ייגמר, ותיקח אותו בפרופורציה, והסיבה שאתה ממשיך לחיות, אתה רוצה לחיות, זה לא בשביל לחיות, כי אם זה בשביל לחיות, זה לא משנה, גם בסוף אתה מת בכל מקרה. הקטע הוא שאתה אומר, טוב לי מההרפתקאות של החיים, ואני מציב מטרה לחיות כדי שבעצם יהיה לי את האינטראקציה, כי אם לא יהיה שום מטרה, לא לך שום אינטראקציה, זה לא משנה, אתה מבין? כאילו, חייבת שתהיה איזה מטרה כלשהי, ואינם צריך שתהיה לו מטרה, נגיד אחרי שהצבת מטרה לחיות, עכשיו אתה צריך להציב מטרה אחרת, כדי שיהיה לך איזה משחק, איזה אינטראקציה, צריך שתהיה איזה מטרה. אז אתה מציב את המטרה, לא למען המטרה, אתה מציב את המטרה, אתה לא עובד כדי לחיות.
אתה אומר שאתה רוצה לחיות כדי לעבוד. הפוך בכלל. אנשים עובדים, אוכלים, שותים, מתאמצים, סובלים כדי לחיות. צריך להיות הפוך. אתה רוצה כי הם רוצים לחיות. זה צריך להיות הפוך. אני רוצה לחיות כדי לסבול, לעבוד, לאכול, לשתות. הפוך בכלל. כי אם אני לא ארצה לחיות, לא יהיה לי את כל הפעולות, את כל ה-70 שנה האלה, את כל הסרט הזה. אז אני רוצה לחיות, ובגלל שאני רוצה לחיות, כאילו, למה אני רוצה לחיות? כדי שיהיה לי את כל הדברים שמשרתים את המטרה. מה הובן? מה את הבנת? שהאדם בעצם, שזה, אתם רציתם לשאול אותי, אז עכשיו, אתה אומר, הציב מטרה את החיים עצמם, ולא את הדרך. הדרך היא בעצם צריכה להיות ההנאה, לא המטרה כחיים, אוקיי? כל מה שקורה לי. למה לא? אולי חיים זה מטרה. ברגע שאתה חי את המטרה, אתה לא נהנה בכלל מכל רגע, כי אתה חי את המטרה. ברגע שאתה חי, אז אתה חי בשביל לחיות. אתה פשוט כאילו נהנה מכל רגע, כי אתה חי בשביל לחיות. אתה מתכוון להגיד, אתה מתכוון שאתה נהנה מעצם הדבר, לא שאתה חי בשביל לחיות, אתה נהנה מעצם ההוויה, לא מעצם התכלית. אתה לא ממוקד בתכלית. ברגע שיש מטרה, אתה סובל. כי אתה בעצם חי את המטרה. כן. אבל אף על פי כן צריך מטרה, למה? כי אם לא יהיה מטרה, לא יהיה לך גם דרך. כן. אבל הקטע פה שהמטרה היא כדי לשרת את הדרך, לא הדרך בשביל המטרה. כן. בעולם שלנו הדרך היא כדי להשיג מטרה. כן. בעולם של החיים הטובים, המטרה היא כדי שיהיה לך דרך. זה הפוך. ואז המטרה בכלל משמעות. כי זה לא משנה. לא משנה אם תגיע או לא תגיע. מה שמשנה זה הדרך. כן. סתם, כאילו, שתראה, כאילו, שיש לך מטרה שזה כמו, כאילו... אתה רוצה להמציא משחק. זה כמו איזה חוט שמושך אותך כזה, אבל בתכלס, כאילו, החוט עצמו אין לו משמעות. זה לא שווה, כן. כן. זה שאתה כביכול, משהו סוחר אותך קדימה, ואתה בעצם נהנה מהדרך שאת חי בה, זה המטרה. אז אתה יכול לבחור כל מטרה שהיא... המטרה היא זה להיות בחוסר מטרה. עכשיו, כשאתה אומר, האדם... מה זאת אומרת? רגע, תסבירי. שלא תהיה מטרה בכלל. כאילו, המטרה היא חוסר מטרה. כי אם יש לי מטרה, אני תמיד אחשוב רק על המטרה. אני לא אשים לב לדרך ולהנאה מהדרך, מכל צעד וצעד או כל מיקום או אינטראקציה שיש לי. אני רק המטרה. עכשיו, כשאין לי מטרה, במרכאות, כן, אתה אומר, כי כן צריך להציב... מטרה בשביל... אתה יכול לבחור להציב מטרה. לבחור לעצמי, כן. כשהכל טוב לך, אתה בוחר. אבל היא לא המשמעות האמיתית. איך זה עובד? כשאתה נמצא בעולם שכולו טוב, עכשיו אתה בוחר, אתה אומר, בוא נגיד שזה טוב וזה רע בשביל המשחק. קודם כל יש אחדות, אחר כך יש נפרדות. זאת אומרת, יש את שני הצדדים האמת, זה לא קודם כל, זה יכול להגיד אולי הפוך, יש נפרדות ואחר כך יש אחדות. אתה לא יכול מסתכלים. בכל מקרה, אנחנו פשוט יש גם וגם. מצד אחד יש טוב ורע, ומצד שני זה אחד. עכשיו, כשאתה מסתכל על זה מהכיוון של האחד, אז זה משחק. אתה יכול, אם אתה מסתכל על זה מהכיוון של הנפרדות, אז אתה רוצה לברוח אל האחדות. אם אתה קודם כל חווה את העולם הזה כרציני, כממשי, טוב, רע, רע, טוב, אז כל מה שאתה מייחל אליו זה לברוח מכאן. לברוח לאחדות. לברוח למקום. אז אתה מחפש מטרות, לברוח אליהן. אתה מחפש מטרות בשביל לברוח אליהן. זה אף פעם אתה לא מצליח. כי אולי בתוך המטרה, שם אתה אתה תהנה. נכון, כשתגיע למטרה, אני אחפש מטרה אחרת. זה אף פעם גם לא עובד לך. נכון, כי תמיד מחפשים עוד מטרה. למה תמיד מחפשים עוד מטרה? כי אתה אף פעם לא מגיע לך שאתה רוצה. אתה לא מגיע לתכלית. עכשיו, אבל אם אתה מסתכל על זה הפוך, אם אתה אומר קודם כל לכל אחד, שאז ממילא אין שום מטרה, כי אם הכל אחד והכל טוב, אז אין שום מטרה. ועכשיו נשים מטרה... עכשיו סתם, יאללה, בוא שואלים אותי, נגיד שזה טוב וזה רע, ויאללה, בוא נכבוש את המטרה. הפוך בכלל. וכשאתה אומר שהאדם... שזה אומר שבאדם צריך לשקר. כן, יש בזה משהו. כי אם הכל טוב, אתה צריך לשקר כדי להגיד שזה טוב וזה רע. יש בזה משהו. בזכות השקר, יש לנו משחק. אם היה רק אמת, וכולם, נגיד, אם היה רק אמת, וכולם היו חכמים והוא תמיד מבינים את המציאות, אז זה כבר לא מעניין, כי כולם מבינים שהכל טוב תמיד, כולם מסכימים, וכולם היו בשום משחק. לכן יש שקר וטיפשות. אתה אומר שיש לך מטרה, אבל לא ממש אכפת לך, זה שקר.
השאלה היא רק באיזה עוצמה אתה חווה את זה, זאת השאלה. מה... השאלה היא רק מה... סתם, השאלה היא ש... זה נכון, השאלה היא רק... השאלה היא עד כמה בן אדם חווה את זה בכל מצב. רק אני יכול להגיד, טוב, בדברים כאלה לא אכפת לי, אבל בזה ובזה מאוד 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 אכפת לי. השאלה היא, האם ההבנה הזאת של האחדות עד כמה היא ממלאת אותך? זאת אומרת, אם עכשיו, לא יודע, אני אקרא לך את הדבר הכי רע, האם גם אז תחווה את האחדות? זאת השאלה. בסדר, אני רק אומר, צריך להתבונן, אני אומר, מה, האם אני באמת חווה את האחדות הזו באופן מוחלט, או שזה רק בדברים הקלים? עכשיו, בין כך ובין כך, בעניין הזה של ה... אז לכן בעצם הגדירו שהימי הולדת בעצם זה הישג, כי החליטו שהחיים זה תכלית. אז מאחר שהחיים זה תכלית, אז בעצם עשו הישג. עכשיו יש לנו הישג שהוא הצליח לחיות, אז חוגגים לעוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. אבל בסוף אומרים לו רק עד 120, אל תשאר פה יותר מדי. שחרר אותנו. עכשיו, יש סיפור שמופיע בספר, שמסופר על רבי נחמן, שיום אחד הלך באיזה הלוויה, ואז הוא ראה את האנשים בוכים. אז הוא אמר... וואי, בדיוק חשבתי על הלוויות. כן, הוא ראה אנשים בוכים, אז הוא אמר... שמסופר על רבי נחמן, שיום אחד הלך באיזה הלוויה, ואז הוא ראה את האנשים בוכים. אז הוא אמר... וואי, בדיוק חשבתי על הלוויות. כן, הוא ראה אנשים בוכים, אז הוא אמר, המת מסתם הצוחק. אמר, המת הזה, זה שמת, כנראה הוא צוחק. למה הוא צוחק? כי הם כאילו אומרים, חבל שלא נשארת פה לסבול עוד קצת. מה העניין? הוא כבר השתחרר מהבלגן. אתם אומרים, לא, נשאר פה לסבול עוד קצת. עכשיו, האמת היא שאנשים הם צבועים, ויש פה עוד איזה עניין, שאנשים בוכים בלוויות. אהבנו אותו, איך עזבת אותנו, איך עזבת אותנו. עכשיו, אנשים הם צבועים, שקרנים, צבועים, למה? הם, למה אתה בוכה? כי אני אוהב אותו, כי אהבתי אותו, כי אני אוהב אותו. אתה לא אוהב אותו, אתה אוהב את עצמך בכלל. אתה בוכה כי אתה עכשיו מרגיש לבד. שאתה אגיד, נכון, אני מרגיש לבד כי אני אוהב אותו. לא, אתה, מה שמדובר, אנשים שבוכים בהלוויה, הם לא בוכים עליו בכלל, הוא מת, הוא מת, מה זה לך? מה אתה יודע מה קורה איתו עכשיו? אולי הוא בכלל יותר טוב, עובדה שהוא לא חזר, אולי יותר טוב לא בכלל. תכף, למרות שיכול להיות שהוא חזר למקום אחר, אומרים, אף אחד לא חזר משם, לא נכון, כולם חזרו משם, כל מי שפה חזר משם, כל מה שקיים חוזר, כי הדברים כל הזמן משנים את הצורה שלהם, אף אחד לא חזר משם, כולם כל הזמן חוזרים. כל הדברים משתנים כל הזמן, אז כל הדברים מתהפכים כל הזמן. אבל הרעיון הוא שכשאנשים נמצאים בהלוויה, אז הם בעצם בוכים, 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 אבל מי הם בוכים? לא עליו, הם בוכים על עצמם. על זה שהם עכשיו לבד, ואין להם משמעות לחיים. יש הרבה אנשים, לדוגמה, שלא רוצים להתנחם. יש נגיד הורים שכולים שלא רוצים להתנחם. למה הם לא רוצים להתנחם? נאחזים במשמעות. כי הם מסכנים, נכון. אבל למה הם מסכנים? לא כי הבן של האמת, הם מסכנים. כי הם טיפשים, כי אין להם מושג למה הם חיים. הם נמצאים פה בכדור הארץ, אין להם מושג מה הם עושים. ועכשיו, כדי לסבול בשקט, כדי לסבול פחות, אז הם עוד פעם, אז הם יצרו איזה משמעות, ואז הילד שלהם זה משמעות. זאת אומרת, שלקחו להם את הילד, אז הם כאילו איבדו את המשמעות. עכשיו, אז המשמעות שלהם זה הזיכרון שלו. כאילו, אם הוא ישחרר, להגיד, אוקיי, הילד מת, מת, כאילו זה חלק מהמציאות, בעצם הוא יאבד את המשמעות, להגיד, טוב, אז בשביל מה אני חי? מה, אני חי בשביל הילדים, בשביל מה אני חי? בעצם בשורה התחתונה, לגבי עוד נלך על עוד כיוון לגבי הנושא של ימי הולדת, העניין הוא שמצד אמת... קטלנו את ימי הולדת? לא, זה סתם איזה שטות, שבן אדם המציאו, זה כמו נגיד שהמציאו, ממציאים שיום ראשון יותר טוב מיום שני, סתם המציאו, מה זה שונה? מה העניין? תראה, מי החליט שיום הולדת זה פעם בשנה, אולי יום הולדת זה פעם בחודש? פעם, כאילו, איך הוחלט שיום הולדת זה פעם בשנה? תחליט שיום הולדת זה כל חודש. יכול להיות כל יום. נכון, אתה יכול להיות גם כל רגע, אבל אז זה כבר איבד את המשמעות, זה כל הרעיון. אתה נולדת עכשיו לעוד שנייה, נולדת לעוד שנייה, נולדת לעוד שנייה. מי מחליט שזה פעם בשנה? אולי יום הולדת זה פעם ב-87 שנה. אין לזה... אנשים אומרים על היום שזה לא מזל טוב, ואז פתאום זה סתם איזה יום שזה כן מזל טוב. עכשיו, אחד הדברים הכי שטותיים זה נגיד הנושא שבן אדם אומר, טוב, אני לכבוד יום הולדת שלי קונה לי מתנה. עכשיו, למה הוא עוד פעם טיפש? כי אם אתה אוהב את עצמך ואתה רוצה את זה קודם, אז תקנה את זה קודם. למה אתה צריך לחכות ליום הולדת? עכשיו, אתה יכול להגיד, לא, אבל אני, אין לי תקציב, אבל לכבוד יום הולדת אני קונה. עכשיו, מה נפשך? אם אתה לפני כן, אם אתה באמת לא יכול להרשות את זה לעצמך, אז למה יום הולדת אתה יכול להרשות את זה לעצמך? ואם אתה יכול להרשות את זה לעצמך ביום הולדת, למה אתה מחכה ליום הולדת? כאילו, מה הקטע של יום הולדת?
אם אתה רוצה את זה, ואתה יכול להרשות את זה לעצמך, אתה צריך להיות מזוכיסט כדי להגיד, טוב, אני אחכה למולדת. בוא נגיד שמישהו אומר לו משהו, אומר, לא, לא, במולדת שלך אני אקנה לך. למה במולדת? מה הסיבה? מה, צריך לחכות שנה? תן לי עכשיו, מה, למה צריך לחכות למולדת? מה יש? מה המשמעות של זה? עכשיו, העניין, יש פה שורש לדבר הזה. יש פה עוד איזה נקודה להתבוננות. הנקודה היא שבני אדם, כדי ליצור משמעות לחיים, הם משקרים. שזה בסדר לשקר, אם הבנת שאתה משקר, זה בסדר לשקר. גם אני אמרתי שבן אדם, אחרי שאתה מבין שהכל טוב, עכשיו תשקר ותגיד זה טוב וזה רע. כאילו, כן צריך לשקר. גם כשאתה אומר זה טוב וזה רע, זה גם כן שקר. זה גרוע בדיוק כמו להגיד שמולדת זה יותר טוב מיום אחר. שניהם שקרים גורים באותו מידה. כאילו, כל נפרדות זה שקר בסופו של דבר. להגיד אני ולא אני זה גם סוג של שקר. כל דבר זה שקר. עכשיו, בני אדם, כדי ליצור משמעות, כדי ליצור משחק, משקרים. מה הם משקרים? השאלה איך הם חווים את זה, כי אם הם חווים את זה כדי ליצור משחק, הם לא סובלים. אם הם חווים שזה באמת ככה, אז הם סובלים. אם הם כבר הופכים את השקר לאמת, אז הם סובלים. זאת אומרת, אם אתה משחק משחק ואתה זוכר שהוא משחק, אז טוב לך. אבל אם אתה משחק משחק ואתה חושב שזה אמיתי, אז אתה באמת נלחץ. עכשיו, מה שקורה, שבני אדם בעצם יצרו הבדלים בין הזמנים. זאת אומרת, החליטו שהיום הזה יהיה יותר טוב מהיום הזה, שהיום הזה יותר טוב מהיום הזה, ואז אומר, היום הזה אנחנו נעשה משהו מיוחד, היום הזה נעשה משהו מיוחד, את כל הסדרי זמנים, כל הסדרים השונים, היום הזה יותר טוב מהיום הזה. עכשיו, מצד אמת, אין הבדל. מה ההבדל מצד המהות של יום ראשון מהמהות של יום שני? מה ההבדל? מה? שניהם אותו יום. מבחינת הקיר, יש הבדל? יש לנו בעולם דומם, צומע, חי, מדבר, ומעל המדבר יש לנו כלום, ומתחת למדבר, ומתחת לדומם יש לנו גם כן כלום. זאת אומרת, בוא ניקח, יש לנו דומם, הכי נחות זה הדומם. מעליו הצומח, מעליו החי, בעלי חיות, מעליו המדבר, ומעליו כאילו אלוהים, ומתחת לדומם זה גם כן אלוהים, כי אלוהים הוא לפני הדומם והוא מעל המדבר. בסופו של דבר זה אותו דבר. עכשיו, אם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה שמצד כל הדברים בעולם אין הבדל בין הזמנים, רק אצל האדם יש הבדל בין הזמנים. זאת אומרת, ככל שאתה יש לך יותר שכל, כביכול ככה יש לך יותר הבדל בין הזמנים. הדוגמה, אצל הקיר יש הבדל בין יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, יש אצל הבדל בין יום הולדת ליום הולדת, לא. בין חג מסוים, אין אצלו הבדל. עכשיו, אצל הצמחים אין הבדל, אצל הבעלי חיים אין הבדל, הם חיים, כאילו בהווה, אין להם, תקשיב, אבל היום זה יום ראשון. אין, כאילו, אין את הדברים האלה. החתול יודע להבדיל בין יום ראשון ליום שלישי? מאיפה הוא יודע להבדיל? הוא יודע אם יורד גשם, לא יורד גשם, אבל הוא יודע להבדיל בין ימי השבוע? אין לו את זה. עכשיו, אבל עדיין הוא יודע להבדיל, לדוגמה, אבל בעל חיים עדיין יודע להבדיל, נגיד לדוגמה בין תופעות בטבע, נגיד לדוגמה בין שינויי מזג האוויר וכאלה. אתה יכול להגיד שבצומח מבדיל פחות, ובדומם, נגיד באדמה, היא בכל מקרה סטטית, היא לא משתנה בגלל, כביכול היא משתנה פחות מהשינויים של הזמן. זאת אומרת, ככל שיש לך פחות שכל, ככה אתה חווה פחות את הזמן. זאת אומרת, הזמן הוא בעצם השינויים שבו. וככל שיש לך פחות שכל, ככה יש פחות משמעות לזמן עבורך. עכשיו, אבל האדם הוא כאילו הישות הכי חכמה במרכאות, אז הוא חווה הכי הרבה את השינויים, לכן הוא הכי הרבה סובל. מפרספקטיבה מסוימת, האדם הוא החיה הכי נחותה בעולם. כי מי הכי סובל? הכי סובל זה האדם. מי פחות סובל ממנו? למי יש פחות רצונות? לבעלי חיים, למי יש פחות רצונות? לצמחים, למי יש פחות רצונות? לדומם. אז אתה יכול להגיד הפוך, לא, אבל הוא גם הכי נהנה. כי למי יש יותר רצונות, אתה יכול להסתכל הפוך, אתה יכול להסתכל בשני הצדדים. עכשיו, בכל מקרה, אבל השלמות... אז האדם הוא הכי מסכן. נכון. כל בני האדם, הרי מה בני האדם משתחצנים? אומרים, תראה, אנחנו חיה נעלה. אנחנו יכולים לעשות דברים מתוחכמים, בעלי החיים לא יכולים. אבל כל בני האדם בעולם ביחד לא יכולים להיות רגועים לרגע אחד כמו בעל חיים. עם כל החוכמה שלהם. מועקיר. נכון. נכון. קח את כל החוכמה של כל בני האדם בעולם, בבת אחת, תרכז אותו לדבר אחד, הם עדיין לא מסוגלים להיות רגועים כמו דומה. אבל אם תרכז את כל החוכמה של בני האדם הזה, נהיו נורא עצקניים. יהיה מפץ הגדול, לא, ואז הם יהיו רגועים דרך אגב, כי אם המוח יתפוצץ לגמרי, אז הם יהיו רגועים. לכן כשמישהו שואל אותי, כאילו מי אני וזה, אני אומר, אני הכי טיפש בעולם. אבל אז אני אומר לו, תקשיב, אבל אתה עם כל החוכמה שלך לא יכול להיות טיפש כמוני. קח את כל החוכמה שלך, נראה אותך נהיה טיפש כמוני, אתה לא יכול. עכשיו, בכל מקרה, לגבי נושא הזמנים, עכשיו, מצד שני, אם אנחנו נסתכל,
שיש פה גם תהליך הפוך, כי איך אמרנו? אמרנו יש נקודה שהיא מתחברת, ואז היא עוד פעם חוזרת לנקודה. יש פה, בעניין של האדם, יש פה עוד, יש פה גם תהליך הפוך. מה זאת אומרת יש תהליך הפוך? שמצד אחד, ככל שיש לך יותר תודעה, אתה יותר חווה זמן, אבל מצד שני, ככל שיש לך עוד יותר תודעה, אתה חווה פחות זמן. כי ככל שאתה יותר חכם, אתה עושה דברים יותר יציבים, שיש בהם פחות שינויים, ואז אתה עוד פעם פחות חווה זמן. ככל שיש לך יותר יכולות, כי נגיד ניקח את המדבר, את הדרגה הכי גבוהה של המדבר, האדם חווה זמן. עכשיו נגיד ילד לא חווה זמן, כאילו חווה פחות זמן, כי הוא עדיין תינוק, הוא עוד לא יודע להפדיל ולפני לאחרי וזה, הוא עוד לא זה. ככל שאתה מתבגר אתה חווה יותר זמן. אבל ככל שאתה מתפתח ביכולות שלך, ככל שכמות היכולות שלך גדלה, ככה אתה עוד פעם הולך למקום שבו מתחילים לא לחוות זמן. אומרת, כי אם אתה מגדיל, לדוגמה, נגיד לגבי נושא של מהירות האור, ככל שאתה נע יותר מהר, הזמן מתקצר, מבחינה פיזיקלית. זאת אומרת, אם הכוח, מה שאומר, שאם הכוח שלך יהיה בלתי מוגבל, אז לא יהיה אצלך זמן בכלל. מבחינה מדעית, אם אתה, אם אתה נע יותר מהר, הזמן מתקצר אצלך. זאת אומרת, שאם יהיה לך כוח בלתי מוגבל ותוכל לנוע במהירות אינסופית, לא יהיה אצלך זמן. כי אתה תהיה בכל הזמן כולו בבת אחת, אז ממילא אין לך זמן. זאת אומרת, מה שאני בא להגיד, שיש פה כאילו תהליך של... אם אתה לא יכול לנוע בכלל, מי לא יכול לנוע בכלל? מי שלא נמצא בשום מקום. אז במה לגמרי? אם אתה לא יכול לנוע בכלל, מי לא יכול לנוע בכלל? מי שלא נמצא בשום מקום. אז במה לגמרי אין לו זמן? כי אם הוא לא נמצא בשום מקום, גם אין לו זמן. ומי... מה הקצה של הלא לנוע? מה זה לנוע? לנוע פירושו להיות במקומות. מה, עכשיו מי הכי לא יכול לנוע? מי שנמצא במקום אחד ולא יכול לזוז. אבל מי עוד יותר לא יכול לנוע? מי שלא נמצא בשום מקום, הוא אפילו לא יכול, כי הוא אפילו לא יכול להיות בשום נקודה בציר המקום. הוא כל כך לא יכול לנוע שהוא לא יכול להיות בשום נקודה בציר המקום, דיין הוא איננו. נראה, מישהו שהוא איננו, שהוא לא נמצא בתוך ציר המקום בכלל, הוא לא, הוא, היכולת שלו לנוע, באופן מוחלט הוא לא יכול לזוז. זאת אומרת, הוא לא נמצא בשום מקום, אז גם אין לו זמן, כי אם הוא לא בתוך מקום, הוא גם לא בתוך זמן. אבל עכשיו נלך לצד ההפוך. ואם הוא יכול לנוע במהירות אינסופית, דיין הוא יכול להיות בכל המקומות בו זמנית, אז במילה גם כן אין לו זמן. כי אם הוא בכל המקומות בו זמנית, במילה עוד פעם אין לו מקום, אז עוד פעם אין לו זמן. זאת אומרת, יש פה עוד פעם את התהליך של ה... וככל שהשכל, מה שאני בא להגיד, ככל שהשכל של האדם גדל, ככל שהיכולות שלו גדלות, ככה עוד פעם פחות חווה שינויים של זמן. הוא ממלא יותר את המקום במרכאות. השכל שלו ממלא יותר דברים. השכל מלא יותר. מלא יותר בדברים פנימיים. מה הכוונה? הכוונה היא שחוויית הזמן נוצרת מהשינויים, אתה חווה שינויים. אבל ככל שאתה יותר מתבגר מבחינה תודעתית, ככה בעצם אתה פחות חווה את השינויים שבחוץ, אתה יותר, ואתה יותר כאילו פחות חווה את השינויים בעצם. אתה יותר, זה יותר תלוי בך מבפנים. עד שאתה מגיע לשקט כל כך גדול, שבו אתה לא חווה שום דבר. ואז אתה בכלל לא חווה זמן. ואני אחדד את זה עוד יותר. כשבן אדם אומר את המילה אני, הוא חווה זמן. למה? כי כשאתה אומר אני, אם למילה אני יש משמעות, זאת אומרת שיש אני ולא אני. כדי שיהיה משמעות למילה אני, צריך שיהיה משמעות גם ללא אני. וכשאתה אומר את המילה אני, כשאתה אומר את המילה אני, אתה בעצם חווה זמן. כי כשאמרת את המילה אני, אם חווית משמעות למילה אני, זה בעצם על ידי זה שחווית גם את הלא אני. אז חווית אני לא אני, אני לא אני, אני לא אני. אם לא היה, אם נגיד לא היית חווה זמן, אז לא היית יכול לחוות גם אני וגם לא אני. כאילו כדי שיהיה אני ולא אני צריך שני רגעים. אם נגיד היה רק רגע אחד, והיית חווה רק אני, או רק לא אני, לא היה לזה משמעות. אם היה רק רגע אחד של מציאות, לא היית יכול להגיד זה לא אני, או זה אני. כי אין אני ולא אני, אין למה להשוות. כדי שתוכל להגיד אני ולא אני ולייחס משמעות לכך, לשם כך צריך זמן. אתה צריך לחוות זמן. לכן בעצם זה שהאדם קיים הוא חווה זמן. כשאתה אומר את המילה אני, אתה חווה זמן. אם למילה אני יש משמעות עבורך. זה גם מקום. כי מקום זה גם מקום תודעתי. כשאתה אומר את המילה אני, אתה חווה מקום. כי אתה חווה יש אני ולא אני, זה מקום. יש מקום של אני ומקום של לא אני. ואם אתה לא היית חווה מקום, אז היית חווה, אם לא היה לך מקום, אז ממילא לא היה נגיד אני ולא אני, כי יש רק אני או רק לא אני. בכל מקרה, בשורה התחתונה, ככל ש... מה אמרתי? אמרתי, בהתחלה בן אדם מושפע מהדברים שבחוץ, ואז הוא חווה הרבה זמן.
ואז לאט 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 הוא מתחיל להבין שזה הכל בתוכו, אז הוא חווה פחות את השינויים שבחוץ, עד שבסופו של דבר הוא גם לא חווה את האני שלו, ואז הוא לא חווה שום זמן. כי איך שאמרנו גם פעם, האין זמן הוא לפני האני. האין זמן זה הכלום, ולפני האני והלא אני זה גם כן הכלום. זאת אומרת שזה מתחבר, כי אם אמרנו שיש דומם, צומח, חי, מדבר, מה אמרנו? אמרנו יש אלוהים, ויש דומם, צומח, חי, מדבר, ואז בתוך המדבר עכשיו יש את הדרגה של השכל, עד שהשכל שלך כל כך גדול, שאתה עוד פעם חווה את האין אני, ואז אתה עוד פעם חווה את הכלום ואת האין זמן. שזה יפהפה, שאתה רואה שזה כאילו מעגל סגור, שלכל צד שלא תלך, אם תלך עד הסוף, תגיע לאותה נקודה. אם תצליח לנוע במהירות אינסופית, תצא מחוץ למקום ולזמן. ואם תצליח לא לנוע בכלל, דהיינו לא להיות קיים בתוך המקום ובזמן, אז גם עוד פעם תגיע לאין מקום. הבנו? כן. משהו על ימי הולדת להוסיף? תובנה? משהו? טוב, בכל זאת? מזל טוב לכל מי ש... נא, עכשיו איך זה מתחבר לעניין של הזיקוקי דינור? של של בשמיים, מה שדיברנו על מה שדיברנו על הנושא של הקסמים. כן, אבל איך זה מתחבר? זה מתחבר כי מצד האמת בכל רגע יש יום הולדת, יש יום הולדת של בריאת העולם. הכל זה קסם, כל רגע. בעצם זה שאני קיים עכשיו, זה הפלא ופלא. כי בעצם זה שקיים משהו, זה כביכול פלא, למרות שאני רגיל, למה? בעקרון זה פלא, למה? כי אתה מבין בשכל שלך שזה גם אחד וגם שתיים בו זמנית, זה לא הגיוני. אבל בכל זאת זה ככה. אתה לא יכול לברוח מזה. מצד אחד יש פה אני ואתה וכו' וכו'. אבל מצד שני, זה גם הכל עשוי מדבר אחד. וזה בו זמנית קיים, בו זמנית. זאת אומרת שהלידה היא קיימת בכל רגע מחדש. עכשיו, אם בן אדם חווה את זה, הוא לא צריך ללכת לראות מטאורים בשמיים או מה שזה לא יהיה. זה לא עניין של צורך, אבל עדיין אם יש מטאורים בשמיים זה נחמד לראות את זה. מה זה שונה? גם אם נמצאים בחוויה של נחמד יכול להיות נחמד. השאלה, האם את אותו נחמד את חווה בכל דבר שקיים? זאת השאלה. שזה מתחבר ל... בואי נגיד, שאת רואה קיר, האם את חווה מולך את את הנחמד שבן אדם רואה את הדבר המפורט? זה מתחבר לשמחה תלויה ולא תלויה. אה? כי אם היית מבינה את המציאות עד הסוף, אז היית מתפעלת מכל דבר באותה מידה. אולי כזה ברואה למעלה, זה אומר, כאילו פה למטה, אין לך? יש מצבים תודעתיים שמתלהבים מקיר... לא, אבל באותו רמת התלהבות. לא, אבל לא, אבל... השאלה זה כימיקלים לכך. אבל זה גם לא צריך להשתנות, אבל זה גם לא צריך להשתנות, כי מצד האמת זה אותו... כי הפלא, הרי מה מפליא, הרי למה זה כל כך יפה, שיש לך בשמיים מטאורים, למה כוכבים נופלים, למה זה יפה, מה יפה בזה? מסיבה פשוטה. למה זה יפה, מה כל כך יפה בזה? כי זה לא משהו שאתה רואה כל יום. כן, אבל למה, יש בזה עוד משהו. אם נגיד באמצע היום היה מטאורים נופלים, זה היה מעניין? לא. כי אתה לא רואה אותם בכלל, יש לך שמש, אתה לא רואה, אתה יודע שיש חושך. ופתאום מתוך החושך המוחלט, ההפכים, בא לך אורות, רגע, מאיפה בא אורות? אבל עשה לך שוחים, מאיפה בא פתאום אורות? איזה מגניב זה. אוקיי, כאילו, כי זה דבר מפוכו. אתה אומר, רגע, תראה איזה חושך ואיך פתאום זה בא. אם נגיד יש לך זיקוקי דינור והם צבעוניים, זה לא רק שזה בשמיים, לא רק שזה מתפוצץ, זה עוד בצבעים, זה משתנה וזה מחליף צורות. תראה איזה יפה זה. עכשיו, העניין הוא שאותו התפעלות, יש לך אותה בכל דבר. כאילו יש לך כלום מוחלט, צבע ממנו מתהווה, אין סוף צבעים וצורות וצלילים וריחות ו... כאילו זה, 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 זה השורש של ההנאה מהזיקוקים. זה מטאורים בפני עצמם. כל מה שקיים, זה שאתה קיים זה סוג של מטאור. כל דבר שישנו, כל דבר שקיים זה סוג של מפץ גדול. עכשיו, הקטע שיש כאלה שמתלהבים מניסים, וואלה, תראה איזה נס קרה לי, תראה איזה נס קרה, שרק הטיפשים מתלהבים מניסים. למה מתלהבים מניסים? מה זה נס? נס, זאת אומרת, קרה לי משהו שלא הבנתי אותו, משהו שאי אפשר להסביר אותו. עכשיו, הטיפש שחושב שהוא יכול להסביר דברים, אומר את זה אני לא יכול להסביר. אם הוא היה חכם, הוא היה מבין שהוא לא יכול להסביר שום דבר, ואז הוא לא מתלהב ממה שהוא לא יכול להסביר. נגיד את זה עוד פעם, מה זה נס? למה בן אדם מתלהב מנס? וואלה, תראה, קרה לי משהו שאני לא יכול להסביר אותו. זה שהמים זורמים למטה אני מבין. זה שהשמש זורחת בבוקר אני מבין. זה שאני קם אני מבין. אבל זה שפתאום קרה איזה משהו, זה אני לא מבין. תראה איזה יופי, תראה איזה נס. אבל הוא טיפש.
כי גם את זה שהשם יזורך עד הבוקר, גם את זה הוא לא מבין. רק בגלל שהוא טיפש, הוא חושב שהוא מבין, בגלל שהוא טיפש והוא חושב שהוא מבין, אז הוא מתלהב מהנס. שם נלך על הכיוון, זאת אומרת, למה הוא מתלהב מהנס? כי הוא חושב שהוא מבין דברים אחרים, למרות שגם אותם הוא לא מבין. כי גם זה שיש, זה שאתה קיים, זה, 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 זה יותר מובן לך, כאילו זה ברור לך איך אתה קיים. רק לא ברור לך איך קרה משהו. ככל שאתה מבין יותר דברים, ככה גם אתה רואה דברים יותר בצורת ניסים. אתה גם יכול ליצור ניסים. עד שאתה מגיע להשתוות המוחלטת. עכשיו אני אגיד את זה מהצד ההפוך. מה אמרתי? רק תראו את היופי שבדבר. אמרתי, למה הוא מתלהב מהנס? כי הוא טיפש. קודם כל, מה זה נס? הוא עשה הפרדה בין הדברים שהוא מבין לדברים שהוא לא מבין. אז אמרתי, למה הוא טיפש? כי גם מה שהוא חושב שהוא מבין, גם אותם הוא לא מבין. עכשיו נעשה את זה הפוך. למה הוא מתלהב מניסים? כי הוא טיפש. למה? כי יש דברים שהוא מבין, דברים שהוא לא מבין. זאת אומרת שהוא מתלהב מזה שהוא לא מבין. כי מצד האמת יש גם הסבר למה שהוא לא מבין. זאת אומרת, זה כמו שמישהו רץ לכולם ומספר תראו איזה טיפש אני. כשמישהו הולך ברחוב ומספר תראו איזה נס קרה לי, הוא בעצם רץ ומספר תראו איזה טיפש אני. כי מה זה נס? נס זה משהו שאתה לא מבין אותו. אז מה אתה רץ? אתה מספר לכולם, תראו, קרה משהו שאני לא מבין אותו, תראו איזה טיפש אני. כשמישהו אומר תראו איזה נס קרה לי, הוא בעצם אומר תראו איזה טיפש אני. תראו איך קרה משהו שלא הבנתי למה הוא קרה. כי מצד האמת, גם מה שאתה לא מבין, זה שאתה קיים, אתה מבין, נכון? באותו מידה בדיוק גם אפשר להסביר לך למה זה קרה. זה שאתה טיפש ואתה לא מבין, זה לא אומר שזה נס. זה אומר שאתה טיפש ולא מבין. בשורה התחתונה, בסופו של דבר, אתה אמור להגיע להשתוות. שבעיניך, מה הנס הכי גדול שקרה אי פעם בחיי האנושות? בשורה התחתונה, בסופו של דבר, אתה אמור להגיע להשתוות. שבעיניך, מה הנס הכי גדול שקרה אי פעם בחיי האנושות? ההיווצרות של העולם. אין נס יותר גדול מזה. אבל מצד האמת, זה קורה בכל רגע. העולם לא נוצר לפני X שנים כלשהו. הזמן כולו, כל ממד הזמן כולו נוצר עכשיו. עכשיו אנחנו התחלנו את השיחה. אבל עכשיו נשתה לך הזיכרון של מה שדיברנו קודם. מה שאמרתי. איך קוראים לי? אליעד. איך אתה יודע שככה קוראים לי? אתה אמרת לי. מתי? לפני... מתישהו. חודש, כן. אבל לא. אתה עכשיו יודע איך קוראים לי, כי עכשיו נכנסה לך המחשבה שאתה יודע איך קוראים לי. כן. זה עכשיו אחד חדש, כאילו עכשיו יש עולם חדש שבו יש בני אדם שיודעים ידיעות. בן אדם שהולך ברחוב ואומר, וואלה, זה הבית שלי, עכשיו מישהו הכניס לך זה הבית שלך, באותו מידה יכלו להכניס לך שהבית שלך זה הבית אחר. עכשיו זה מפרק לאנשים את הקשרים הרגשיים שלהם. איך אתה יכול להתקשר למשהו רגשית אם הוא רק עכשיו נוצר ורק עכשיו... שניכם נוצרתם עכשיו. שהטביעו בך את המחשבה שאתה מכיר אותו כבר 300 שנה. אבל עכשיו נוצרת, מיכל, מה אתה מדבר? בעוד שנה אתה גם הולך לעזב... בעוד אלפית השנייה אתה כבר הולך לעזב אותו, זה כבר עולם חדש. תחושה או מחשבה? הטביעו את התחושה שזה נוצר... כן, אבל אתה צריך לדעת שזה רק תחושה. מה האמת? עכשיו יש כאלה שעוד פעם התלוננו. אבל מה האמת? זה באמת ככה. כי גם הזמן נוצר כרגע, לא רק העולם נוצר כרגע, גם המקום, המקום עצמו, הכל נוצר כרגע. כי זה, ולא רק שהוא, עכשיו, אם לומר שהכל נוצר כרגע זה דבר מפליא, אז עוד יותר מפליא לומר ששום דבר לא נוצר גם כרגע. כי מצד האמת, למרות שהכל כביכול נוצר מהעין, כרגע גם הכל עין, הכל גם איננו. נכון? כאילו... במקביל. נכון, ועוד יותר מפליא מזה, רק עין, לא, אנחנו לא במקביל, העוד יותר מפליא שזה במקביל, אבל רק עין. צריך להבין שכמו שיש פה כיסא, ככה באותה מידה בדיוק אין פה כיסא. אבל זה לא רק גם וגם, זאת אומרת, זה גם יש וגם אין, אבל זה גם רק יש וגם רק אין. זה גם וגם מוחלט. מוחלט שקורה כל הזמן באותו הזמן. אבל זה כל הדברים בו זמנית. זאת אומרת, זה גם קיים, זה גם לא קיים, זה גם רק קיים, זה גם רק לא קיים, וזה גם קיים ולא קיים. הכל הדברים בו זמנית. דבר שהוא חסר כל הגדרה, וזה גם מוגדר וגם לא מוגדר, הכל בו זמנית. וכשאתה בנקודה כזאת שאתה חווה את זה, אז אתה לצורך היום באמת.
זה הרי באמת, כי מלא אין לך שום שאלה, אין לך בכלל שאלה, מי נמצא באמת? מי שלא שואל האם אני באמת. אתה לא יודעת האם אתה באמת או לא, אם יש לך שאלה אתה לא באמת. מי שנמצא באמת, הדבר האחרון שמעניין אותו זה מה האמת. הדבר שבאמת מעניין אותו זה איך אפשר לשקר שקר מעניין. הוא אומר, בוא נמתוק איזה שקר מעניין, כי מה המהות של המשחק? המהות של המשחק זה לשקר, בוא נמציא איזה שקר, נגיד שזה טוב וזה רק כדי שלא משחק מעניין. זה שקר. עכשיו, אם אתה לא נמצא באמת, אז השקר מפריע לך, אתה אומר, רגע, זה טוב וזה רע, אני סבל מזה שזה טוב וזה רע. במקום שאתה אומר, גם השקר לא קיים. לא, כשקר קיים, אבל הוא טוב. זה משחק, השקר לא קיים. הוא קיים, אבל אתה מבין שהוא, אבל אתה יודע את האמת. כן. אז אם אתה באמת האמיתית, כשאתה קם בבוקר, אתה אומר, איך אפשר לשקר היום? אתה משקר, אבל אתה משקר בשלמות מוחלטת, כאילו. אתה משקר, אבל אתה יודע שזה שקר, שאז זה כבר לא שקר. הרעיון הוא שבן אדם שנמצא באמת, הדבר האחרון שמעניין אותו זה האמת. בן אדם רוחני, הדבר האחרון שמעניין אותו זה רוחניות. בן אדם זה לא יותר מאשר משחק. הוא יכול לדבר על רוחניות, אבל זה לא יותר מאשר משחק. שטות מוחלטת. למה שטות מוחלטת? כי מצד האמת זה אחד בכלל. מה שייך לדבר על רוחניות אם זה בכלל אחד עם הגשמיות? מה שייך בכלל לדבר על אחדות אם זה אחד עם הנפרדות? מה שבכלל שייך לדבר על משהו אם זה תמיד גם ההפך נכון? ונסכם את הדבר לגבי הנושא עם ההולדת, שמצד האמת, בכל רגע בן אדם אמור לחוות את היום הולדת של היקום. יום הולדת של הקיום, יום ההולדת של ההוויה, יום הולדת של המציאות, בכל על פית השנייה. ולא רק שה... אתה לא יכול לחגוג יום הולדת כל רגע. אם אתה תחגוג יום הולדת בכל רגע, אז ממילא לא יהיה כבר שום משמעות ליום הולדת בנפרדות. גם אתה... כי בכל רגע אין לך זמן בכלל. כשהכל רע לך, תתרכז, כשהכל רע לך, אז אף פעם לא רע לך. למה? אם תמיד הכל רע לך באותו מידה, אז אף פעם לא רע לך. כן, טוב, אז יש משהו רצוף, אז זה כבר... אין לך שום רצון לטוב, אם תמיד רע לך, אתה אף פעם לא חווה תקווה. מתי רע לך? כשאתה חווה תקווה. אם תמיד רע לך, אז אתה אף פעם לא חווה תקווה. אם אתה אף פעם לא חווה תקווה, אז אף פעם לא רע לך. אז מה, אני צריך פשוט... או להפך, או להפך. אם תמיד טוב לך, לא, אז ממילא נהיה לך טוב. כן. או להפך, אם תמיד טוב לך, אז אתה, עוד פעם, אתה, כאילו בשני הצדדים זה תמיד מגיע לאותו דבר. בכל מקרה, שזה מה שמור לגבי יום הולדת, אם אתה בכל רגע תחווה יום הולדת, אתה כמו נגיד שבן אדם אומר, אני אומר תודה. על מה אתה אומר תודה? אם באמת לך טוב, לא היית אומר תודה. אדם שפעם טוב לו, פעם רע לו, אז הוא צריך להגיד תודה. אבל אם תמיד טוב לך, על מה אתה אומר תודה? יש משפט שאומר, וזה סרט שאומר love, אהבה means you never have to say you are sorry. אהבה פירושו שלעולם לא תצטרך לומר שאתה מצטער. עכשיו יש לזה שני פירושים, שני מחוברים. הפירוש הראשון הוא ושני המשמעות שלהם יש את זה באותו סרט. המשמעות הראשונה, אהבה פירושו של עולם לא תצטרך לומר שאתה מצטער. זאת אומרת, אם פגעת במישהו ואתה צריך לומר לו שאתה מצטער, אז אין ביניכם באמת אהבה אמיתית. אם לדוגמה נגיד, אתה הולך, עכשיו נגיד, עד נגיד דוגמה הולכת ברחוב, נתקלת בעמוד, צריכה להגיד לעצמך סליחה? לא, מה, כאילו סליחה מה, מה, וכן נכנס על עצמי, כאילו מה, אני מאשימה את עצמי, נגיד את עצמי, נכון, לא, אני לא צריך להגיד סליחה, לא צריך להגיד סליחה. זאת אומרת, אם אתה צריך להגיד למישהו סליחה, זה כאילו להגיד לו, אני כאילו מתנצל מה שקרה, כאילו תקבל אותי, שהאהבה בינינו לא תיפגם, אז אתה אומר סליחה. אבל אם... אתה לא אומר באמת סליחה לבן אדם, אתה כביכול חווה איזשהו חוסר יציבות רגשית מסוימת. באינטראקציה שלך איתו. באינטראקציה שלך איתו, שאתה מפחד כביכול... לא לאבד את האהבה, לא לפגוע באהבה. כן, לא לפגוע באהבה. זאת אומרת שאם הייתה אהבה אמיתית, לא צריך לבקש סליחה. כן. כמו שאתה לא מבקש מעצמך סליחה, אתה לא צריך לבקש סליחה מאף אחד. עכשיו, אותו דבר, אותו דבר גם לגבי תודה, דרך אגב. כשאתה אוכל, אתה אומר לך תודה שאכלת? לא. אז אני לא צריך לדעת, אתה אומר תודה. יפה, כי ככל שאתה מרגיש יותר אהבה, אתה לא צריך להגיד תודה. עכשיו, זאת אומרת, לאו, אהבה פירושו שאתה לא צריך להגיד שאתה מצטער. זאת אומרת, אתה אמור לחוות... לא צריך להגיד שאתה אוהב. נכון, זה לשני הצדדים. עכשיו, ויש פה גם את הקטע ההפוך. אהבה פירושו שלא תצטרך לומר שאתה מצטער. זאת אומרת, סליחה. זאת אומרת, אם פגעת במישהו, סימן שאתה לא מספיק אוהב אותו. זאת אומרת, אתה אומר, פגעת, ואתה אומר, סליחה, סליחה, סליחה. אם היית אוהב אותי, לא היית צריך להגיע למצב שתגיד סליחה. כי מראש היית נזהר לא לפגוע בי.
בכל מקרה, הרעיון הוא שבמוחלטות אף אחד לא פוגע באף אחד אף פעם, מה זה אף אחד לא צריך להגיד סליחה, אף פעם לא סליחה ולא תודה. שזה מתחבר, כי אם הכל רציף והחוויה היא רציפה, אז מה שייך להגיד סליחה, מה שייך להגיד תודה, מה שייך להגיד בבקשה? כי אתה גם לא מבקש, זאת אומרת, ואני מדבר ביחס למציאות, לבני אדם אתה יכול להגיד תודה, סליחה, בבקשה, זה חלק מהמשחק. אבל בחוויה שלך כלפי המציאות, אם אדם חווה איזה יום טוב היה לי היום, הוא מסכן. אם אדם חווה הלוואי שהיום יהיה לי טוב, הוא מסכן. אם בן אדם אומר חבל שהיום היה לי יום רע, הוא מסכן. עוד פעם, נגיד, מה זה נקרא? אמרנו, תודה, סליחה ובבקשה. נגיד, בן אדם כמה בוקר אומר, בבקשה שאני אצליח, הוא מסכן. כי הוא לא אוהב את המציאות מספיק. אחר כך נגיד הוא מצליח, הוא אומר, וואלה, תודה רבה שהצלחתי. הוא מסכן, כי הוא לא באמת אוהב את המציאות מספיק. אם אתה מתוך, למה אתה צריך להגיד תודה? ואז נגיד שהוא לא מצליח, הוא אומר, סליחה שטעיתי, יש לו את האיסור המצפון, אז הוא גם כן מסכן. נראה שבאהבה מוחלטת, אין תודה, אין בבקשה ואין סליחה, כי זה תמיד רציף. אז גם אין בעצם שייכות אם יש לבן אדם תחושה של הודיה פנימית, בלי שהוא יגיד לבן אדם. אז שוב פעם הפרדה, כי אם יש הודיה על אוכל שהוא אכל, על המזון בכלל שיש לו, על מקלחת, על המים, לא משנה. על... אז הוא מלל. אז עדיין הוא עושה הפרדות כביכול. הוא מלל, הוא מסכן. עוד פעם, אתה יכול לעשות הפרדות בשביל המשחק, אבל אמרתי את זה, שאני רואה בן אדם נהנה, אני מרחם עליו. אני אומר, תראה איזה מסכן הוא. יש לו סיבה למה הוא שמח. במקום שהוא ישמח תמיד, הוא שמח בגלל סיבה. הוא מסכן, הבן אדם הזה מסכן. אז התחושה של ההודיה הזאת צריכה להיות מגורה בעצם. נתת לי דוגמה כזאת, שסיפרתי לך, חברים שנסעו לאיזה פסטיבל, אמרת לי, מסכנים. בדיוק היום, היא דיברה איתי על איזה סבל שהיא חווה עכשיו. בדיוק כאילו נתת דוגמה הכי טובה, כאילו נתתי לך דוגמה למישהו שכביכול אמר לי וואו איזה מדהים היה שם, ובדיוק עכשיו כאילו חווה סבל. זאת אומרת את התחושת הטוב הבן אדם צריך לחוות באופן קבוע, באופן רציף. הוא לא צריך סיבה בשביל להיות כאחרת, הוא מסכן שמח. זאת אומרת אתה לא צריך לנסוע לאיזשהו מקום בשביל להיות מאושר, מצד שני אתה גם לא צריך ש... זאת אומרת אתה לא צריך כלום. זה מה שאתה אומר. אני אומר שאם אתה תלוי בסיבות, אתה מסכן. אתה יכול לבחור להיות תלוי בסיבות, אתה יכול לבחור לשחק, אבל אם אתה תלוי בהם, אתה מסכן. אז גם תודה, סליחה ובקשה זה ביטוי לסיבות. נכון. כי תודה, סליחה ובקשה זה ביטוי לשינוי במצב הרוח שלך. זה ביטוי לסיבות, לסיבות לסבל. או לאושר. כן. ואז בעצם מה שאתה אומר, שהבנת האחדות, תביא לחוויה של עושר תמידי, שזה... מצב רגשי, לא עושר תמידי. אי אפשר לקרוא לזה עושר, כי זה רציף. עושר זה כשיש סבל, אז קורא לזה עושר. אבל אם זה רצוף, אין עושר לסבל. השורה התחתונה, מי שיתבונן יבין שהיום הוא חוגג, אין לי יום הולדת ויש לי יום הולדת, וזה אותו דבר. ושיהיה לכם מזל טוב. תודה. מה ההבדל בחוויה? ברמת הרגש, בין חוויה שחווה, רגש שחווה גבר לרגש שחווה אישה. אוקיי. אתה שואל בעצם איך, מה, איך גבר חווה את המציאות שונה מאישה, או איך אישה חווה את המציאות שונה מגבר. ברמה של הרגש. בוא נשאל את האישה, מה את אומרת? אני אומרת שאין שום הבדל, יש הבדל ואין הבדל, בו זמנית, אוקיי, עכשיו במהות, מצד האמת, בשורש... איך החלטת שיש הבדל? אולי רק אין הבדל? לא, ברצינות, איך החלטת? מי אמר שיש? אולי רק אין? בשורש, לפני... קודם כל תעצור, אתה שאלת מה ההבדל? כן, מה ההבדל? למה שאלת שאלה לא נכונה? כי מה היית צריך לשאול? האם יש הבדל? האם יש הבדל? מה ההבדל? האם יש הבדל? כן. פשוט בנם מניח הנחות. כן. מה ההבדל? מי אמר שיש הבדל? האם יש הבדל? לא, תעקד. אני מבין. כמו שמישהו שואל, מה התכלית של לשמה נברא העולם? מה זה מה התכלית? האם יש תכלית? האם יש עולם? כן. האם נברא? מה זה מה התכלית? הוא מניח הנחות. האם בכלל יש דבר כזה תכלית? אולי בכלל אין מושג כזה. רק המצאת אותו. אז כפי שאליעד אמר, זה הנחה שיש הבדל בין הרגש של הגבר לאישה, כי בתוך הגבר יש גם את ה... רגע, שנייה, עכשיו בעצם השאלה היא זה, האם בעצם יש הבדל ברמה הרגשית בין גבר לאישה? במהות,
יש הבדל ואין הבדל. קודם כל, באמת עצמה, בשורש, אין הבדל בין כלום לכלום. במקום הראשון שהוא כלום, שממנו נוצר בכלל הרגשות נוצרו... אפילו אין הבדל בין הרגשות. בשורש, אפילו שנאה ואהבה זה אותו דבר. אפילו שנאה ואהבה זה אותו דבר, איך יכול להיות הבדל בין מישהו שחווה שנאה? נגיד שהיינו אומרים, גברים חווים רק אהבה ואנשים חווים רק שנאה. ומצד האמת, גם אם זה היה נכון, עדיין מצד האמת אין הבדל בין אהבה לשנאה. אז כאילו, אם כל הרגשה בסופו של דבר הם אחד, מה, אז איך כיצד יכול להיות שיהיה הבדל בין גבר לאישה? אבל בכל זאת, בוא נתקדם. אז מצד האחדות בעצם אין הבדלים שם, כי יש בך הכל, גם את האישה ובי יש את הגבר וכו' וכו'. עכשיו, מצד הנפרדות, איפה שמתחילה ההתהוות, שוב פעם, שהחיבור, זמן ומקום, ומשם נוצר הרגש, הרצון, המחשבות, אז זה בעצם אשליה, זה תחושה. מה ההבדל אבל בין גבר לאישה באמת? זה פשוט צורה שונה, זה פשוט האחדות עצמה מתבטאת ב... האלוהי מבטא את עצמו בצורה שונה. לא כל האלוהי הזה זה את. אוקיי, אבל... את הראשון, לא סתם, שתדעי שמדברת על אלוהי, מדברת על עצמך. אוקיי, אני מדברת עכשיו מצד הנפרדות. מצד האמת, יש הבדל בין גבר לאישה, אבל זה לא בגלל הבדל בין גבר לאישה, יש גם הבדל בינך היום לבינך אתמול. בינך היום לבינך מחר, אתה עכשיו חווה את המציאות בצורה אחת, בעוד שנייה אתה חווה אחרת. גם יש הבדל. יש מציאות, אם לאישה היה את אותו אירועים של גבר, היא הייתה חווה את המציאות כמו גבר. גם אין דבר כזה שגברים חווים את המציאות אחרת או נשים חוות אחרת, אין דבר כזה. זה רק צורות שונות. כל גבר יש לו סיטואציות שהוא חווה, נגיד אישה אומרת, אף פעם אתה לא חווית לידה. אבל זה לא נכון, גבר יכול להיות לו איזו משימה מאוד רצינית שהוא יחווה את כל הקשיים של הלידה למשימה שלו, אותו דבר. ברמה הרגשית הוא יחווה את אותו לחץ, את אותו דבר. אז מה, זה לא משנה, כאילו... עכשיו, ומצד שני, גם יכול להיות גבר, נגיד שיש לו איזה סוג מסוים של חוויות שאישה יכולה לחוות את זה במקומות אחרים. אין הבדל. בסופו של דבר, כולם יכולים לחוות את אותו סקלת... אפילו בן אדם, נגיד, שנמצא בתוך בית כלא, בתוך צינוק, גם הוא עדיין יכול לחוות סקאלה של רגשות. זה לא מחויב המציאות שאם הוא בכלא, אז הוא, לא יהיה, לו, אז הוא יהיה בטווח רגשו מצומצם. גם הוא יכול להגיד, פתאום לחוות את הקיר אחרת, פתאום שאמרו לו משהו לחוות את זה אחרת, פתאום לחוות את תנועת היד שלו אחרת. זאת אומרת, גם בתוך הכלא יכול, יש לו עדיין טווח רגשות. אבל לכולם יש את אותו טווח רגשות, לכולם יש את אותו טווח. כל אחד חווה את הטווח רגשות באמצעות סיטואציות אחרות. אבל אין דבר כזה, היא חובה את זה אחרת כי היא אישה. זה שטות. עכשיו, הטיפשים שלא מבינים איך עובד הבן אדם, אומרים, לא, היא אישה, היא חושבת אחרת. היא לא חושבת אחרת. אותו דבר. בשורש זה אותו דבר, כולם רוצים להרגיש טוב, היא חושבת שירגיש לו טוב ככה, והוא חושב שירגיש לו טוב ככה, אבל, אבל בשורש זה אותו דבר, אין הבדל. בבני אדם, אנחנו, בבני אדם, בנו תבניות שהאישה היא כזאת, והגבר הוא כזה, והלבישו את זה, כי זה לא בהכרח, יכול להיות מקומות מסוימים, תאילנד, זה דוגמה שתהיה, כי זה אישה שם נגד ממש כמו גבר, ברמה העסקית, אוקיי? היא מנהלת וזה, והיא הבוסית שם, אז דוגמה. או נשים שהן... שולטות במערכת יחסים ו... לא רק זה, עכשיו בוא נגיד הפוך. כעיקרון, גם כל ההפרדה של גבר ואישה זה גם כאן של הגדרה. זאת אומרת, כי בכל דבר בעולם יש בו תכונות נשיות ותכונות גבריות. אם נגיד הגבר זה הדבר שמשפיע, או אישה זה הדבר שמושפע, נגיד הכוח החלש יותר, כל דבר בעולם יש בו חולשה וחוזק. אפילו אם נגיד אלוהים הוא החזק והעולם זה החלש, העולם זה האישה של אלוהים כביכול, אז אתה יכול להגיד, לא, העולם נותן משהו לאלוהים. זאת אומרת, בפרספקטיבה מסוימת, אלוהים הוא האישה והעולם זה האיש. כי כל דבר בעולם יש לו חולשה וחוזק. אפילו לסאונד שלי יש חושב חוזק, הנה עכשיו חזר מעצמו, מעצמו חזר, מעצמו. איך הוא היה מברע? מעצמו, הנה מעצמו חזר. הנושא הוא פשוט, כל דבר בעולם
הדבר הכי חלש בעולם יש בו גם משהו חזק. יש בו משהו שאין בשום דבר אחר. הוא תופס נקודת מקום וזמן שאף אחד אחר לא נמצא באותו מקום וזמן. אז בפרספקטיבה מסוימת הוא איש, כאילו נגיד, כך נגיד ג'וק. מה חזק בו ביחס לכולם? שאיפשהו נמצא לא נמצא שום דבר אחר. לדוגמה, הוא תופס מקום וזמן ששום דבר אחר לא נמצא באותו מקום וזמן. אז לצורך העניין, כביכול, אם תכלית העולם זה להיות הוא, אז הוא האיש, וכל השאר זה האישה, כולם חלשים ביחס אליו. אבל אתה יכול להגיד הפוך, לא, אולי התכלית זה להיות משהו אחר. ואז כולם חזקים והוא החלש. זאת אומרת, מכל צד אתה יכול להסתכל על זה חלש חזק מכל צד. אתה יכול לקחת כל חיסרון ולהגיד שהוא יתרון, ואתה יכול לקחת כל יתרון ולהגיד שהוא חיסרון. לכן גם ההגדרה של גבר ואישה זה סתם הגדרה, כי אתה יכול להגיד הפוך. יש גם הרבה גברים שממש בהתנהגות שלהם, הרגשות שלהם, ממש חוב. מאיפה השאלה הזאת נבע? מה השאלה הזאת מבטאת? לא, סתם, משהו ב... רצון לדעת. כי נגיד לדעת... מצד האמת, כאילו, מה ההבדל ב... מה נשים רוצות? איך הן חושבות? לא, מה ההבדל ברגש? כאילו, מה ההבדל, כאילו, איך נשים... בכלל, כאילו, זאת אומרת, מדברים על קיום, אז גם כן יש קיימת אישה, קיימת... אבל למה נגיד לו, שאלת, מה שונים אנשים גבוהים מאנשים נמוכים? מה שונים אנשים עם... מה שונים אנשים שיש להם 10 שערות על האצבע או שיש להם 2 שערות על האצבע? מה ההבדל? גם הם חווים את זה אחרת. גם חווים את זה אחרת. כל אחד חווה. גם בן אדם עצמו הוא חווה אחרת אם הוא שם קרית כזאת מתחת לראש או קרית אחרת מתחת לראש. גם הוא חווה אחרת. מה חווים אנשים שישנים עם קריות כאלה ואנשים שישנים עם קריות אחרת? מה ההבדל? כל אחד חווה אחרת. גם אותו בן אדם תמיד דברים משתנים. גם אם בדיוק אותו בן אדם, מה חווים אנשים שחושבים ככה ומה חווים אנשים שחושבים ככה? כולם חווים דברים אחרת, אבל השאלה שתמיד שואלים זה בעצם מה נשים רוצות או מה גברים רוצים. אבל השאלה הזאת היא שאלה מטופשת, כי היא תת שאלה של השאלה מה בני אדם רוצים. כי גבר ואישה הם קודם כל בני אדם, קודם כל זה בן אדם ואחר כך זה גבר ואישה. ולפני שהם בני אדם הם ישות, הם חלק מהמציאות. אם תבין מה המציאות רוצה, אז תבין מה בני אדם רוצים, איך בני אדם חושבים, אז תבין גם כן איך גברים חושבים, איך נשים חושבות, או איך גברים חושבים בסיטואציה מסוימת, איך נשים חושבות בסיטואציה מסוימת. תמיד תת שאלה של משהו אחר. אני מראש תמיד חשבתי שאישה חובה בדיוק את אותו דבר, ואני חושב שעם הזמן, הסביבה שלי... מה זאת אומרת אותו דבר? פשוט אין הבדל. גם אתה עצמך אבל חווה אחרת את אותו דבר בזמנים שונים. זה אף פעם לא אותו דבר. אוקיי. זה אף פעם לא אותו דבר. אתה צריך לשתות כוס מים, אתה תמיד איכשהו חווית את זה אחרת, כי זה משוקלל עם סך כל הרגשות שלך באותו רגע. אפילו כוס, אפילו תוך כדי שאתה שותה את הכוס מים, אתה חווה את זה אחרת, את כל שלוק. כי זה תמיד החוויה שלך מהכוס מים, היא נגזרת של סך כל החוויות שיש לך באותו רגע. אתה התכוונת להגיד שאין הבדל מהותי במנגנון. מנגנון אין הבדל מהותי, זה אותו מנגנון, כולם עשויים אותו חומר. מה ההבדל בין שולחנות ירוקים לשולחנות צהובים? אין הבדל. זה בן אדם לבן אדם. זה לא גבר אישה, בן אדם לבן אדם. כן, אין הבדל. השאלה היא איך זה מתבטא. אבל זה לא בגלל הגבר או האישה. הבנו? כן.